ערב טוב לכולם, וכדי שלא אשכח חלילה מישהו, אז אני אסתפק בברכה כוללת לכולם, ובאופן מיוחד כמובן לדורית, ליחזקאל, לכל בני משפחת בייניש, ולמיכל שקד ולמארחים שלנו באוניברסיטת תל אביב. אני מאוד שמחה ונרגשת להיות כאן. כפי שנאמר, התכנסנו לכבוד צאתה לאור של יצירה ביוגרפית מרתקת בעיניי, שאותה טבעה ביד אומן דוקטור מיכל שקד, והמספרת את סיפור חייה של חברתנו דורית בייניש, האישה המשפטנית והנשיאה. בהקדמה לספר מציינת דוקטור שקד כי ז'אנר הביוגרפיה זכה בשנים האחרונות לעדנה בישראל ובעולם, והוא מאפשר לציבור הרחב לחוות היסטוריה קהילתית, לאומית וגם עולמית, מבעד לעיניו ולקורותיו של אדם אחד, שחווה את אירועי ההיסטוריה והשפיע עליהם בדרכו. בספריות משפטיות בארצות הים, בארצות הברית, בבריטניה או בצרפת למשל, ניתן למצוא לא רק כרכים עבי קרס של דברי חקיקה ופסיקה בני מאות בשנים, אלא גם ביוגרפיות של דמויות מפתח בעולם המשפט. ניצנים ראשונים לסוגה ביוגרפית כזו ניתן למצוא גם אצלנו במדינת ישראל הצעירה, והספר הראשונה יש לו בעיניי מקום של כבוד על המדף הזה. למעשה קורות חייה של דורית כמי שנולדה על ערש הקמת המדינה כרוכים ושלובים לכל אורכם בציוני דרך משמעותיים בקורות חיי המדינה, הן בהיבט הלאומי הכללי והן בהיבט המשפטי. דורית נולדה בחודש פברואר 1942, אני לא מגלה סודות, נכון? והשם שבחרו הוריה, בת הדור, דורית, בת הדור, ניתן לה ברוח ההתחדשות של היישוב היהודי בארץ ישראל. ילדותה של דורית עברה עליה בתל אביב, והיא הייתה שזורה באירועים משמעותיים מאותה תקופה, שמתארת דוקטור שקד בתמצית בספר. הסכסוכים הפנימיים בין הנהגת היישוב המאורגן וארגוני הפורשים ביחס לשלטון המנדט הבריטי, המחלוקות במפא"י בין העובדים וההסתדרות, מצעד העצמאות על שנת 1950, פרשת עסק הביש ועוד. האירועים הללו ואירועים רבים נוספים ליוו את דורית הילדה והנערה, ודורית אולי יותר מצעירים אחרים, נחשפה מקרוב להתרחשויות הפוליטיות של התקופה בשל חברותו המפלגתית הפעילה של אביה, וזאת לצד החשפותה לתפיסות חינוכיות מתקדמות, הודות לפעולה של אימה חווה שהייתה אחת מאושיות החינוך לגיל הרך בישראל. כל אלה השפיעו ללא ספק על עיצוב אישיותה של דורית ועל השקפת עולמה. דוקטור שקד מספרת כי דורית בחרה בלימודי המשפטים כמעט במקרה, וכי החיבור ההדוק של דורית אל עולם המשפט נולד רק כאשר החלה להתנסות בעבודה מעשית. מי שמכיר את דורית אינו מופתע מכך, משום שדורית היא קודם כל אשת עשייה. תחנות חייה המקצועיים של דורית מוכרות וידועות לכולם, החל מן ההתמחות במשרד המשפטים ובפרקליטות המדינה, דרך עבודתה כפרקליטה, כאוספת חומר בוועדת כהן, כמנהלת מחלקת הבג"צים, כמשנה לפרקליט המדינה ולבסוף כפרקליטת המדינה. גם אם בחירתה של דורית ללמוד משפטים הייתה מקרית, אין לי ספק כי בחירתה המתמשכת לרתום את השכלתה ואת כישוריה לטובת השירות הציבורי אינה תולדה של התרחשות אקראית. כפי שציינתי בדברי הברכה בכנס שנערך לכבוד פרישתה של דורית מכס השיפוט, דורית בחרה בשירות הציבורי משום שהוא זה התואם ביותר את אישיותה ואת הערכים שעליהם חונכה משחר ילדותה בבית הוריה ובמוסדות החינוך שבהם למדה. אכן, אדם שבוחר בשירות הציבורי צריך שיהיה ניחן בתפיסת עולם מתאימה. עליו להאמין מתוך שכנוע פנימי עמוק, כי העשייה למען הכלל חיונית וחשובה בהרבה מן העשייה למען ביתו שלו ולמען רווחתו האישית. עליו לחוש באמת ובתמים, כי הוא מחויב לעשות כל שניתן למען חברה טובה וערכית יותר. רק מי שמציב באופן כזה את סדר העדיפויות שלו, מסוגל להתמיד לאורך ימים ושנים
בשירות הציבורי וגם להטביע בו חותם אמיתי ומשמעותי כמו זה שהטביעה דורית. מוטיב חשוב בקריירה המקצועית של דורית אשר מקבל ביטוי בולט בספר הוא האופן שבו עמדה דורית באומץ על דעתה ועל ערכיה. כל עורך דין שעוסק בחיי המעשה יודע היטב שהמקצוע הזה כרוך לא פעם בדילמות מוסריות כבדות משקל. היכן עובר קו הגבול בין השמירה על האינטרס של הלקוח לפגיעה בזכויות הצד שכנגד? מתי ראוי לשקף ללקוח אמת שאיננה נעימה או לייעץ לו לפעול אחרת? מורכבות זו מקבלת משנה תוקף כאשר הלקוח שאותו מייצגים הפרקליט או הפרקליטה הוא מדינת ישראל, והאינטרס שמנחה אותו או אותה הוא האינטרס הציבורי. גישתה המקצועית והניהולית של דורית הניחה בהקשר זה את היסודות למה שמכונה בספר האתוס של מחלקת הבג"צים. לפי גישה זו, על פרקליט הטוען בשם המדינה חלה חובה מוגברת לנהוג באיפוק ובממלכתיות בכל הנוגע לניהול ההליך ולאופן הצגת הטיעון בפני בית המשפט. כפי שקבעה דורית, ציטוט, זה ציטוט מתוך הספר, לא כל טענה שרשאי עורך דין פרטי לטעון מותרת לפרקליט, ובוודאי שאין מעלימים עובדות מבית המשפט או מסלפים אותן. כמו כן, תמכה דורית כחלק מן האתוס שאותו הנחילה בפרקליטות בקיום דיאלוג עם הרשויות ובחתירה משותפת לפתרון ראוי. דוקטור שקד מתארת את הדבר כך ואומרת שבאמתחתה של דורית היו תמיד עצות טובות איך לצאת מסבך, לשפר עמדות ולפתור בעיות. מישור נוסף שבו בא לידי ביטוי האתוס המקצועי של דורית נוגע לתרחיש שבו ייצוג המדינה כרוך בחציית קו אדום ערכי. בעניין זה דורית נאה דרשה ונאה קיימה. הצמתים שבהם נדרשה דורית לבחור בחירה קשה בין עמדתם של משרדי הממשלה ובין ערכי היסוד שבהם האמינה, הפכו בראייה היסטורית לציוני דרך משמעותיים וחשובים בדברי הימים של המשפט הישראלי. כך למשל דוקטור שקד מתארת כיצד נאבקה דורית על מנת למצות את הדין עם האחראים בפרשת קו 300, וכיצד סירפה להגן על המדינה בעתירה נגד גירושם של 2 ראשי ערים ללבנון בשנת 1980, ובעתירה נגד גירוש כ-400 אנשי חמאס וג'יהאד איסלאמי ללבנון ללא שימוע. ואלה רק דוגמאות אחדות. כפי שאמרו על דורית ברבות הימים גורמים בפרקליטות הצבאית, בייניש דיברה אמת מול כוח. החלק הרביעי והאחרון של הספר מוקדש ל-15 השנים שבהן כיהנה דורית בבית המשפט העליון. תחילה כשופטת ובהמשך כנשיאה. בספר מתארת מיכל שקד, דוקטור שקד, את דורית כגשר בין שתי תקופות בקורותיו של בית המשפט העליון. בין בית המשפט הישן של הנשיאים אגרנט, זוסמן ולנדאו, ובין בית המשפט החדש המודרני. אכן, גשר בין דורי איתן. אישה ראשונה כנשיאה, נשיאה ראשונה ילידת הארץ. אחד הקטעים הבולטים בספר עוסק בתפיסת העולם השיפוטית של דורית, וכך נכתב מפיה. מה שיש לשופט טוב, דורית אומרת, הוא קו, השקפה בדבר מה שחשוב, עקרונות וערכים שלאורם הוא פוסק ועליהם הוא שוקד ומגן. שופט טוב ער לכוחו של בית המשפט, ובה בעת הוא ער למגבלותיו. הוא אינו מכוון את דרכו על פי דעת הקהל ורוחות השעה, ועם זאת הוא ער לכך שנדרשות ערנות ורגישות לעולם הסובב את בית המשפט. לשופט טוב נהיר על מה צריך לעמוד ועל מה אפשר לוותר. יש לו קווים אדומים שאין לחצותם לגבי מה שכשר ומותר ומה שפסול ואסור, והעיקר שופט טוב אינו מפסיק להתלבט בנושאים אלה, לשאול היכן עוברים הגבולות, מתי הם משתנים ואיך. סוף ציטוט. זוהי אם תרצו תמצית המורשת השיפוטית של דורית, הבנת התמונה הגדולה מבלי לוותר על הפרטים הקטנים, הפרדה בין עיקר וטפל, הבחנה בין אין מקום להתערב לאין מנוס מלהתערב, והערנות המתמדת לקו הגבול שהוא לעתים חמקמק בין מה שראוי ובין מה שאין לקבלו.
ניסיון החיים והניסיון המקצועי העשיר שאותה מביאה עם דורית אל כס השיפוט שירתו אותה נאמנה בפרק הזה של חייה, ולמותר לומר כי הניסיון הניהולי שצברה כמי שהובילה ארגון בסדר גודל של פרקליטות המדינה שירת אותה נאמנה גם בעת שהפכה לנשיאת בית המשפט העליון ולראשת הרשות השופטת על כל האתגרים הניהוליים הכרוכים בכך. דוקטור שקד מדגימה כיצד ילדותה של דורית כבת לאשת חינוך ורגישותה לנסיבות אנושיות בכל מקרה ומקרה קיבלו ביטוי בפסקי הדין הרבים שכתבה דורית, המדגישים את החשיבות המיוחדת של הזכות לקיום בכבוד ושל ההגנה על החלש. עוד עומדת דוקטור שקד על כך שהגישה העקרונית של דורית עוד מימי הפרקליטות המעודדת הידברות עם גורמי הממשלה הפכה לגישה שיפוטית המקדמת דיאלוג ושיתוף פעולה בין הרשויות. וכמובן המחויבות הנמשכת והבלתי מתפשרת של דורית לאורך כל דרכה המקצועית לשמירה על שלטון החוק הבאה לידי ביטוי חוזר ונשנה בפסקי הדין שלה. פסקי דין אלה ועוד רבים אחרים הפכו לנכסי צאן ברזל של המשפט הישראלי והם מלווים אותנו וימשיכו ללוות גם את הדורות הבאים של שופטות ושופטי ישראל. דורית יקרה ואהובה, האירוע הערב לכבוד הספר הראשונה הוא הזדמנות בשבילי לשוב ולהודות לך על עשייתך הברוכה ועל תרומתך העצומה למדינת ישראל ולמשפט הישראלי בכל התפקידים שמילאת במשך למעלה מ4 עשורים בשירות המדינה. תודה גדולה נתונה גם למיכל, דוקטור שקד, על שהארת באלף חלק חשוב בהיסטוריה המשפטית של מדינת ישראל, השלוב ושזור בקורות חייה האישיים והמקצועיים של דורית. אני מבקשת לסיים את דבריי בציטוט מתוך הספר, שבו מסכמת דורית את דמותה הראויה של מדינת ישראל. מדינת ישראל, כך אומרת דורית, היא מדינה שיש בה, או צריך שיהיו בה, חופש ושוויון יחד עם אמפתיה, סולידריות, אנושיות, מדינה שבה יכול האדם לחיות על פי דעותיו ואמונותיו, שבה נדרש הפרט לתרום לכלל וגם הכלל נדרש לתרום לפרט. סוף ציטוט. אכן מאפיינים אלה הטובלים באהבת אדם, בכבוד לזולת ובמחויבות של כל פרט לחברה לתרום לה מיכולותיו, ראוי כי נשנן ונאמץ לעצמנו על מנת שנזכה אנו וילדינו אחרינו לחיות לבטח בישראל היהודית והדמוקרטית על כל גווניה והמגזרים המרכיבים אותה. אני מאחלת לכולנו ערב מעניין ומהנה. אני רק רוצה להגיד, אני מנכלת את התוכנית, אבל לא ידעתי שאני עד כדי כך אהיה במרכז השיח הזה. זה נשמע לכם מוזר, זה נשמע לכם מוזר. תודה לנשיאה, אבל אני חושבת שאני לא יכולה להמשיך לשבת ככה מול הקהל. תמי, הושבת אותנו כאן, אבל אני לא ידעתי מה מחכה לי, וההמשך יבוא, אז אני חושבת שאנחנו נקבל שחרור ונלך לשבת בקהל. צריך למצוא לנו יותר. תודה רבה. תודה רבה לכבוד הנשיאה. נעבור כעת אל הדוברת הראשונה, עורכת דין דינה זילבר, עם כותרת הרצאתה מפת זיכרון כמעשה חינוכי. בבקשה. ערב טוב לכולם, שומעים? אי שם עמוק בתוך תוכנו טמונים קולות וזיכרונות, מראות רבים שכבר שכחנו, ספרי פלאים ומנגינות, עולם מופלא של ילדותנו רדום בפנים בצל צלילים, איתנו הוא עד יום מותנו חבוי בתוך תילי מילים. אני מבקשת לדבר היום על ביוגרפיות, על זיכרון ועל חינוך. לכתוב ביוגרפיה זה להתמסר.
לכתוב ביוגרפיה זה להקדיש שנות חיים למחקר, לצלול אל עומק החורים השחורים, לחטט בפצעים, לצרף בשקדנות של נמלה חלקי חיים כדי להרכיב דיוקן הראוי לתשומת לב, פרופיל שאומר משהו בעל ערך לעולם. בביוגרפיה קולקטיבית שכתבתי על מוסד היועץ המשפטי לממשלה תיארתי את החוויה שלי. ביתי נמלא בערימות של ספרים, מאמרים, קטעי רעיונות, קרעי עיתונים מציבים ופתקים הכתובים בכתב יד צפוף. הזדהיתי מאוד עם משפט שמצאתי בביוגרפיה על חנה ארנדט שתיאר את התהליך שהיא חוותה אגב כתיבת ספרה על משפט אייכמן. אני שוחה בתוך כמות עצומה של חומר, מנסה כל הזמן למצוא את הציטוט המועיל ביותר. אגי משעול אמרה שלכתוב ביוגרפיה כמו לתרגם שירה של מישהו אחר זה מעשה כל כך נדיב, לפנות בתוך עצמך מקום לאדם שלם שהוא לא אתה. אז למה לכתוב ביוגרפיה? או כמו ששאל דוד אבידן בהקשר אחר, אז למה לנו כל העניין הזה? הז'אן יונסקו אמר שצריך לכתוב בעבור עצמנו, זו הדרך היחידה בה נוכל להגיע אל זולתנו, ואת אותה עצה נתן גם בשבי זינגר שכתב, אם תכתוב על דברים ואנשים שאתה מיטיב להכיר, תגלה את שורשיך. סופר טוב כותב על דברים שמעוררים את יצריו. לכתוב בעבור עצמנו, זהו אם כן הדיבר הראשון לכותבי הביוגרפיות השוות והשוות. והדיבר השני בנוגע לכתיבת ביוגרפיות, כמו באחת הפרסומות, ביוגרפיה, כמו חומוס, עושים באהבה או שלא עושים בכלל. כששאלתי את מיכל למה היא כתבה את הביוגרפיות שהיא כתבה, תשובתה הייתה שהיא מאוד מאמינה בביוגרפיות משפטיות, שביוגרפיה היא היסטוריה, שהיסטוריה היא דבר חשוב ושתיעוד זה דבר חשוב. מיכל הוסיפה ואמרה שמטריד אותה שהדברים נשכחים, כל דבר. היא סיפרה לי ששמעה פעם מפי הנשיא ברק אמירה שנחרטה בזיכרונה, שכל פסק דין מתיישן אחרי 10 שנים ושהשופטים כותבים את פסקי הדין שלהם על הקרח. זה זעזע אותה. אסור שדברים יכתבו על חולות נודדים ואפשר ללמוד הרבה ממה שהיה. לדעתה, במקצוע שלנו יש חשיבות רבה להצטברות של הדברים, למשקל הנוסף שבהתווספות שלהם אלו על גבי אלו, קומה על גבי קומה. מיכל ביקשה לשים עדויות על מה שהיה, שיהיה איפשהו, למקרה שאנשים אולי התעניינו בזה פעם. ואולי מיכל בחרה לתעד, כמו שכתב רוני סומק, קח מצלמה וצלם את חייך. אם פעם תאבד אותם, יישאר לך לפחות העתק. מיכל גם אמרה לי שהיא מאמינה בלכתוב מתוך אהבה. היא לא מאמינה בלכתוב לא מתוך אהבה. ומיכל, שהייתה פרקליטה, וזמן קצרצר הייתה שופטת, והייתה בעיקר עורכת דין פרטית ומשגשגת, ועשתה דוקטורט, וכתבה 2 ביוגרפיות, מה שנקרא ראתה עולם, אוהבת את שנותיה המוקדמות במחלקת הבג"צים בפרקליטות המדינה. עד כדי כך, שאת ספרה הראשון על משה לנדאו הקדישה למחלקת הבג"צים בפרקליטות המדינה 1977-1982. כדבריו של משורר אחר, ישראל פינקס, גבול הזיכרון משתרע הרחק עד לקצה תחום האנשים שאהבנו. בעידן של פייק ופוסט והשטחה של השיח ופוסט מודרניות ויקומים מקבילים וערוצים שמדמיינים מציאות במקום לדווח עליה, יש ים של אותיות ומילים ורעש מכל עבר. מיעוטו כתוב מתוך אהבה. רובו אלים וקולני וצורם וצורב, מסכסך ומלבה. בעידן שבו המאבק על המשפט של היום הוא שדה קרב נרטיבי, גם זירת הזיכרון ועיצובו הופכת לזירת מספרי סיפורים. צריך להשגיח שלא יסלפו את ההיסטוריה. מישהו שיודע שהיה שם, שחקר והעמיק, צריך לומר, זה לא היה ככה, זה היה קצת או הרבה אחרת. בביוגרפיה הראשונה שכתבה מיכל, היא תיארה את לנדאו כך. הוא אהב היסטוריה, האמין במסורת ובחוכמת הדורות. המשפט הזה תקף בה במידה, הן לגבי מיכל עצמה, והן לגבי דורית בייניש, גיבורת הביוגרפיה השנייה שלה. סיכום ביניים, אם כן, ביחס לשלושת הדמויות לנדאו, בייניש ומיכל שקד, מעלה את מילות המפתח הבאות: אהבה, אחריות, אכפתיות עמוקה, כבוד למסורת, גם מסורת משפטית היא מסורת, כן? והישענות עליה, דאגה לדורות הבאים, לחברה, למה שיהיה כאן. ועכשיו כמה מילים על זיכרון. איך זוכרים? יש כמה דרכים לזכור. דרך אחת היא לא לזכור, כמו שהציע יהודה עמיחי, לשמרו בתוך השכחה, שאף זכירה אחת לא תוכל לעולם לחדור לתוכה ולהפריע את מנוחת הנצח של הזיכרון. דרך שנייה היא להפקיד את הזיכרונות במחוזות זיכרון. מחוזות זיכרון הוא מונח שטבע היסטוריון יהודי צרפתי בשם פייר נורא, שזה בעצם המקומות שזוכרים עבורנו ובמקומנו, כמו יד ושם, בית קברות, מוזיאון,
אנדרטה, שלט הנצחה, ארכיון, מספר שמקועקע על יד, קרח פדי, פסק דין, ההיסטוריה. נורא כתב בלשונו הפואטית שמחוזות זיכרון משולים לקונכיות שנותרו על החול בהיסוג ים הזיכרון החי. גם ביוגרפיה יכולה להיות מחוז זיכרון שכזה. כמו שכתב יהודה עמיחי בשיר אחר, שהר הזיכרון יזכור במקומי. שהר הזיכרון יזכור במקומי, זה תפקידו, שהגן לזכר יזכור, שהרחוב על שם יזכור, שבית התפילה על שם אלוהים יזכור, שספר התורה המתגלגל יזכור, שהיזכור יזכור וכו' וכו', שהאבק יזכור, שהאשפת יזכור בשער, שהשיליה תזכור, שחיית השדה ועוף השמיים יאכלו ויזכרו, שכולם יזכרו כדי שאוכל לנוח. ככל שנעלם הזיכרון המסורתי, אנחנו מרגישים מחויבים לצבור שרידים, תעודות, מסמכים, תמונות, נאומים, סימנים לאשר היה, ואולי העיסוק המוגבר בייצור זיכרון קשור לתחושת אובדנו. דרך שלישית לזכור, שהיא הדרך בה בחרה מיכל בכתיבת הביוגרפיה הזאת, היא זיכרון אקטיבי, זיכרון כפעולה, כמצווה, כמדריך למשתמש, כהשראה, כתורת חיים. לכן זהו מעשה חינוכי מתמיד. מיכל מעלה מהאוב פרקי זיכרון כדי שאלו יהיו נוכחים בחיינו העכשוויים ושהם ינחו את פעולתנו עכשיו ובימים האחרים, בימים ההם ובזמן הזה. גם ביוגרפיות יכולות להיות שיר געגועים, אבל עמוס עוז כתב, אם געגועים לא הולכים לכספומט, ובמקום אחר בהרצאה האחרונה שלו הוא כתב, אם אתה כל כך מתגעגע, כתוב ספר, תעשה סרט, כתוב מחזה, חפש את מה שעבד לך בזמן ולא במרחב. לנתב את הגעגוע לעשייה, לחזרה לגרעין של הדבר שמדבר אלינו, מעקבות החלומות הישנים לייצר בשורה חדשה. זו לא התרפקות, זהו מהלך חינוכי, זו מורשת, זהו אתוס, זו עשייה. כשמיכל כותבת על ההתמודדויות של הפרקליטה בייניש מול אתגרי הביטחון, הביטוי הגזעני, האלימות האידיאולוגית ופשעי השנאה, ועל המאבק בשחיתות הציבורית, היא לא כותבת היסטוריה. היסטוריה היא שחזור בעייתי ולא שלם של מה שכבר איננו. מיכל כותבת מפת זיכרון, היא כותבת שורשים במשפט. מפת הזיכרון נישאת על ידי אנשים חיים, היא יוצרת המשכיות בין העבר להווה, ואומרת למעשה כי העבר לא באמת עבר. בעזרתו אנחנו מבינים שמה שאירע בעבר משפיע על מה שאנחנו כיום. לכן מפת הזיכרון מתפתחת תמיד, שומרת על חיות, אקטואלית. מיכל גם אומרת, ככה זה היה, היא גם מעבירה מדור לדור שיעור חינוך, לא בהטפה, אלא דרך הרגליים. שיעור מהמשפטנים הציבוריים הגדולים שהכלסו את בית המשפט העליון לדורותיו, ואת בניין משרד המשפטים בצלאח א-דין 29. זה לא אוסף סיפורים ששייך לעבר או משהו שמאווררים ביום הזיכרון, אלא מהם תראו וכך תעשו, גם היום. בשפה רזה, חסכנית, נקייה, חפה ממליצות, קישוטים או הגזמות, מתארת מיכל בבהירות כדרכה את רצף הסיפורים הבלתי אפשריים שקרו לדורית בייניש. הכל קרה לדורית בייניש, זאת האמת. הפאתוס, הדרמה, הפנטזיה, המתח, הבדיון, ההרפתקאות והתהפוכות שנראה ששתלו תסריטאים על סטרואידים, טמונים כבר בתוך הסיפורים עצמם. כשדורית הייתה סטודנטית בתחילת דרכה, מנהלת האגדית של התיכון שלה, טוני הלה, פגשה בה והתעניינה במה בחרה התלמידה דורית לעסוק. היא התאכזבה מהחלטתה ללמוד משפטים, במקום להמשיך במדעי הרוח, ובמקום לפנות לחינוך ולחנך את ילדי ישראל. אבל היא ניחמה את שתיהם באומרה, נו, אולי תהיי שופטת נוער, אז זה לא כזה נורא. אבל האכזבה לא הייתה במקומה. מפת הזיכרון שמיכל כתבה, המשקפת את פרקי החיים שדורית בייניש חייתה, מעידה ששתיהן מחנכות. וטוני הלה, שהיא שובה על גבי איזשהו ענן חתרני במרומים מעשנת, בוודאי גאה בתלמידתה. מפת הזיכרון שסרטטה מיכל עבורנו מפרקי החיים של דורית היא מדריך למשפטן הציבורי המשתמש, לדילמות של היומיום. תזכרו ותיישמו ותתמודדו ותעמדו באתגרים ותנווטו בתבונה ותתלבטו ותבחנו לעומק האם השיקולים הביטחוניים המוצגים הם שיקולי אמת או ששם הביטחון נישא לשווא, והאם וכיצד ניתן למתן את הפגיעה בזכויות האדם. תהיו ערניים ותדעו לזהות את הכיעור והזיהום שבדיבור הגזעני מימי כהנא ועד היום. תנסו לרפוא לפצע שגורם את תחושת האפליה הקשה למיעוטים מוחלשים, לקבוצות מיעוט מודרות, לאנשים שנדחקים לשוליים ואין להם אופק לשאת אליו עיניים. תנהלו את המשפטים תוך הקפדה על זכויות הנאשמים ועל הליך נאות, ומול ניסיונות לצבוע משפטים פליליים בצבעים פוליטיים, תתנהלו כדרככם במקצועיות וביושרה, ותוכיחו את האמת בבית המשפט. קריאה אופטימית בביוגרפיה הזו, שהיא מפת זיכרון, יכולה להיות ארגז כלים.
עם מכשירי ניווט, עם מצפן, עם פנס ודגל, עם סרגל ורפסודה מגולגלת, עם גלגל הצלה וגלימה שיכולה להפוך למרבד קסמים שיטיס את היועץ המשפטי לממשלה הבא או את הפרקליט המתלבט, זה האחרון בעשירון התחתון, מעל הקשיים, מעל ראשי הרקע הצורמים, מחרשי האוזניים, מעבר להפגנות המתקיימות מול ביתו, הרחק אל מעבר לכותרות העיתונים בהם התיקים שבטיפולו מתוארים באופן שהוא עצמו לא מזהה אותם, בטח לא את תיאורו שלו עצמו. כמו העולרים שמקבלים בני המצווה שיש בהם פותחן וסכין וחולץ פקקים ווו, כך גם מפת הזיכרון. היא מספרת מה היה, היא גם מתארת את הדילמות והקשיים, גם מציפה את המחירים, גם חושפת את הצלקות והפציעות וגם את מחירה של זקיפות קומה מקצועית. בעוד שסתם ביוגרפיה מסתכלת על העבר, מתארת אותו, מה היה, מנתחת אותו, למה היה, מפת זיכרון מכוונת עצמה גם כלפי העתיד. נעשה מין נס זמנים כזה, ומחוגי מפת הזיכרון, אם תקראו בה כהלכה, יכול שיראו לא רק את זמן עבר, אלא ימצאו את השעה הנכונה גם בזמן הווה, ויסייעו בניווט למחוז החפץ הנכון בזמן עתיד. מנהרות העבר מוליכות אל עבר פיגומי העתיד שנבנה לנו כאן. יש הרבה שיעורים לחיים שאפשר ללמוד מהביוגרפיה הזאת. שיעור בהכרעות ומחירן, דבקות בערכים ובעקרונות, והמלחמה שלפעמים כרוכה בכך. תיאור הדרך שאינה סוגה בשושנים, ולפרקים הטיפוס בתלול, מסחרר, קשה ומורכב, קוצים שדוקרים אותך, שלוליות בוץ שאתה עשוי לטבוע בהן, עליות תלולות, מייאשות, מורדות חלקלקים שאתה עד להידרדרות בהם, לפעמים על פי תהום. ואיך זה? איך זה שבמתמטיקה של החיים האלו, איכשהו יוצא שיש הרבה יותר שקיעות, ואילו הזריחות המהירות נדירות הרבה יותר. שיעור בעשיית הדבר הנכון, פשוט כי זה מה שנכון לעשות, בהתייצבות ברורה ובלתי מגומגמת בצידו של המתרס שאתה חושב אותו לנכון, גם כשאתה יודע שהדבר יהיה כרוך בעימותים ובתשלום מחירים מוסדיים ואישיים. במכלול של עשייה פרקליטותית ושיפוטית לחיזוק יסודותיה של הנורמליות הישראלית, במקומות בהם פתאום נחשף עומקו של סדק או פיגום יסודי עמד לקרוס על הראש. אני אקצר בשיעורים. מי שמחפש עוד שיעורים בין עמודי הספר יכול למצוא אותם בהנחלת האתוס הפרקליטותי אודות קווים לדמותו של משרת ציבור ראוי, בהצבת גבולות ברורים לכוחות הביטחון, בפסיקה עקבית ומאוזנת בנושאים שניכר שהיו קרובים לליבה וחשובים לה, חינוך, שוויון, הליך ראוי, הגנה על זכויות אדם, תקינות שלטונית, דמוקרטיה, במתן קול לשפיות חילונית ברוכה מתמעטת והולכת, וייצוג לישראליות הצברית, זו שרצתה להעמיד כאן תרבות מקומית ומהווה היא עצמה ביטוי ארץ ישראלי אותנטי. לא סטטיסטית פסיבית כי מעצבת בולטת ופעילה של המרחב הציבורי בכל תחנה מתחנות חייה, תוצרת הארץ. הסיפור הגדול שהביוגרפיה מספרת הוא רומן בהמשכים, סיפור שאינו נגמר. היא גם כתובת, גם מחוז חפץ. היא בניין רב קומות שדייריו, משפטני כל הדורות, עבר, הווה, עתיד, הונחו על ידי עקרונות היסוד של השיטה ותפיסות העומק של הדמוקרטיה הישראלית. בנייה לגובה, אך כזו שיכולתה להתאמר לגבהים של אמת, תלויה בעומק השורשים שלה. לא צמח עונתי, אלא רב שנתי. אילנות, מחוזות זיכרון, אגמי משמעות, ארכיטקטורה של שורשים, יצירה רב דורית. חלק משרשרת דורות ערכית ומחויבת של משרתי ציבור, חלק ממרוץ שליחים שהתחיל לפנינו וימשיך אחרינו, ומחויה לפי אותה מפת זיכרון שסיפורי עבר, התלבטויותיה ההווה, ויהודה הוא לנווט אל עבר עתיד בהיר וזוהר יותר. כשאדם מת אומרים עליו נאסף אל אבותיו, כל זמן שהוא חי אבותיו נאספים בו, כל תא ותא בגופו ובנפשו הוא נציג, של אחד מרבבות אבותיו מתחילת כל הדורות. ובמקום אחר כתב יהודה עמיחי, כל הדורות שלפניי תרמו אותי. כמו בהגדה, בציווי של הגדת לבניך, על כל דור ודור של משפטנים ציבוריים, לראות את עצמו כאילו עליו להביא את המדינה למצויה המיטבי, המואר, האופטימי, להרים עוד קומה בבניין שמקרב אותנו לחזון של הכרזת העצמאות. הדפים עפים ברוח, האותיות נערמות האחת על השנייה, מילים ומשפטים ופסקי דין ופרשיות, פרק ועוד פרק, וצלקות ולבבות שנזדקים לאורך הדרך, וזיעה ועבודה קשה, ודמעות חמות וגילויי סיפוק. סיפורים על אורות וצללים, על מאבקים והתמודדויות, ומלחמות ומשברים, סיפור על חוט שדרה, על מקצוענות ומוגבלותה, על צללים קהים ועל מעט מן האור המגרש הרבה מן החושך. על אבא מבעבעת ועל גילויי גזענות, על פוליטיקאים והיעדר גיבוי והיעדר דוגמה אישית, ועל משרתי ציבור שנשחקים ונכווים באש השורפת של השליחות. הראשונה, אני סוגרת את הספר בתפיחה וחושבת לעצמי, איזו רכיבה מרהיבה זו הייתה על גב הדרקון יורק האש. אם יהיה זה שנית, אל יהיה זה אחרת. יהיה כך,
כך יהיה עוד ועוד. תודה לעורכת דין דינה זילבר, והדוברת הבאה פרופסור פנינה להב מבוסטון יוניברסיטי תדבר אלינו מתוך הענן כפי ששמענו, וזו אולי ההזדמנות להודות לאלינור קמינר ודור מנה מפורום עיוני משפט אשר טרחו ועמלו רבות בערב הזה. אפשר? מה? אוקיי. לא, הרמת. אוקיי. אז עוד ניסיון? הזום נעלם לנו. הנה אני רואה את האנשים. הנה פנינה. רק צריך... היי פנינה. תכף גם אתם תראו, אני מקווה. אבל זה צריך שזה יהיה גם על המסך כאן. מה? אתה לא יודע לטפל בזה? משה כאן? מה? אוקיי. טוב, סליחה פנינה, הם לא מצליחים להעלות אותך על המסך, אז אנחנו נעבור לדוברת הבאה ואחריה נחזור אלייך. אז הדוברת הבאה פרופסור בת שבע מרגלית שטרן ממכון שכטר למדעי היהדות, כותרת הרצאתה על משמר חירות הנשים בישראל, קווים לביוגרפיה של עדה פישמן מימון. בבקשה. נינה, הצליחו לראות אותך, אז את יכולה to unmute yourself, ואז אנחנו גם נוכל לשמוע אותך. בסדר? נהדר, תודה, בהצלחה. אוקיי, אז שלום לכולם. בוקר טוב מבוסטון, הקרירה. אני רוצה קודם כל להודות לאורחים ולאורחות של פורום עיוני משפט, ובמיוחד לאלינור קמינר גולדפיינר ודור מנה, האורחים של הפורום, וגם לדוקטור תמר קריכלי קץ, העורכת הראשית של הכרך, וכמובן לידידתי הטובה ליאורה בילסקי, והדוברים הנכבדים והנכבדות שאיתנו היום. מאוד אני מודה לכם שהזמנתם אותי להשתתף באירוע הזה. מזל טוב לכבוד הנשיאה דורית בייניש על צאת הספר המצוין הזה, וגם לדוקטור מיכל שקד שכתבה והביאה את הספר לדפוס. אנחנו חוגגים וחוגגות כאן אירוע ראשוני, לא רק תיעוד ביוגרפיה של עוד שופט בישראל, אלא בעיקר תיעוד ביוגרפי של אישה שופטת. לפי מיטב הבנתי, הרעיון של שוויון מגדרי, אמנם התקדם הרבה בשנים האחרונות, אך למצב של שוויון מגדרי בישראל עוד לא הגענו. רעיון השוויון בין גבר לאישה הוא עדיין מיתוס ולא מציאות, ומכאן ההישג העצום של הנשיאה בייניש. אף על פי כן ולמרות הכל הגיע לראש הפירמידה של הרשות השופטת. התיעוד החשוב שמספקת לנו דוקטור שקד, תורם תרומה מרכזית לא רק להיסטוריה של המקצוע ושל מוסד בית המשפט, אלא גם להבנה יותר מעמיקה של הפרובלמטיקה של מעמד האישה בישראל. אני מבינה שהזמן שהוקצב לי קצר מאוד, ואסתפק בהערה אחת ובשליחת זרקור ל2-3 נקודות שמאירות את התרומה הסגולית של הנשיאה בייניש. אפתח בהערה. השם שדוקטור שקד נתנה לביוגרפיה של הנשיאה בייניש הוא הראשונה, ומהעטיפה היפיפייה של הספר אפשר להבין שבייניש הייתה הראשונה לכהן
כפרקליטת המדינה, השופטת הראשונה והנשיאה הראשונה של בית המשפט העליון. ובכן, היא אומנם הייתה פרקליטת המדינה הראשונה, וכבר כאן אפשר היה לעצור ולברך דיינו. זה לא עניין של מה בכך או דבר ברור מאליו. אבל דורית בייניש הלכה קדימה ומונתה לעמוד בראש בית המשפט העליון של ישראל, הישג עצום גם למדינת ישראל, שחרתה את השוויון בין המינים על הכרזת העצמאות שלה עוד ב-1948, אבל חיכתה יותר ממחצית המאה עד שקודמה אישה לתפקיד החשוב. עם זאת, בייניש לא הייתה השופטת הראשונה בבית המשפט העליון. אני התמחיתי בלשכתה של מרים פורת, כשעוד הייתה שופטת בית המשפט המחוזי במגרש הרוסים, ושם גם פגשתי לראשונה את דורית. היא בטח לא זוכרת, אבל אני זוכרת. זכורה לי צעירה אצילית ויפת תואר, וזכור לי החיוך הרחב והמחבק של מרים, כשנשמעה הנקישה בדלת ונכנסה דורית. כבר אז מרים בן פורת זיהתה את היכולות האינטלקטואליות והאנליטיות המופלאות של דורית. אלא שמאז שיצאה הביוגרפיה של בייניש, אני שומעת את מרים מפגיעה בי. תגידי שאני הייתי הראשונה לכהן בבית המשפט העליון. אז ברשותכם וברשותכן אני אומרת, כמו שדוקטור שקד עצמה קבעה בספרה, מרים בן פורת הייתה הראשונה להתמנות לבית המשפט העליון ב-1977. זה בעמוד 279 של הספר. ואני בטוחה שכל הקהל הנכבד הזה יסכים איתי, שזה לא גורע כמלוא הנימה מהראשוניות של דורית בייניש. בעיניי התרומה הסגולית והחשובה ביותר של דורית בייניש, היא ההתמודדות הפוליטית והאינטלקטואלית שלה עם הנושא של הביטחון הלאומי במשפט. בלי להיכנס לפרטים, מערכת המשפט מעדיפה פתרונות פרגמטיים ופתרונות אד הוק למצב שבו דרישות הביטחון מתנגשות עם מקורות אוניברסליים. שופטים נטו ונוטים להתגמש כאשר עומד לפניהם סכסוך שבו מעורבים ענייני הביטחון. ראינו את מרים בן פורת עושה זאת לא פעם, ובניתוח המצוין של מיכל שקד מציעה לפרשת הגירוש של אנשי החמאס. בייניש הייתה ראשונה לסרב להרכין ראש לבקשת הממונים על הביטחון, להפעיל מדיניות של איפה ואיפה. הטענה הרווחת הייתה ונשארה, שאם בביטחון עסקינן, הביטחון חייב לנצח, ולשון החוק, כמו שיקולים אחרים, חייבים לסגת. בייניש לא הייתה מוכנה להשלים עם הטיעון הזה, והתעקשה, גם בפרשת הגירוש, וגם בפרשיות אחרות שמיכל שקד סוקרת, שאת החוק צריך לקיים. והדברים הגיעו לידי כך, שהיא, כפרקליטת המדינה, סרבה להגן על הממשלה בפני בג"ץ. עמדה כזאת, כידוע, היא נדירה ויוצאת דופן, כלל לא צפויה או מובנת מאליה. איך זה קרה? איך מסבירים את העובדה ששופטת, שבתוך עמה היא יושבת, ומבינה היטב את מרכזיות הביטחון בתרבות הישראלית, לא הפנימה את הציווי של התבטלות, ואת הסיסמה הידועה של אין ברירה, ודווקא היא מגיעה למצב שבו היא מתנגשת עם הממסד. סיבה אחת שמיכל שקד מצביעה עליה, היא הרקע המשפחתי, וכאן נכנסת הרלוונטיות של ביוגרפיה. גיסה של דורית, מייק הררי, היה איש מוסד בכיר, וכפי ששקד כותבת, אני מצטטת, דרך עבודתו האינטנסיבית של מייק, מעורבותו העמוקה בביטחון היישוב, ואחר כך ביטחון המדינה, התוודעה דורית לבעיות הביטחון של ישראל, והטיבה להכיר אותם, סוף ציטוט. לימים פרנס ועיצב הרקע הזה את גישתה. בגלל הידע והביטחון העצמי שרכשה כילדה, במחיצתו של איש המוסד רב המעללים ועתיר הניסיון, היא חשה בנוח כאשר הערך של הביטחון התנגש עם ערכים יקרים אחרים. לא חששה מהפתלתלות של הדילמות, וגם לא נטתה להרכין ראש בפני המומחים. אצל בייניש מסתבר האמונה שאפשר וצריך להפריד בין מותר לאסור, שפטריוטיזם ואהבת המולדת האמיתיים, דורשים, מחייבים הגנה על החוק, דוחים פתרונות אד הוק, ומעדיפים גבולות אדומים שאין לחצות אותם, האמונה הזו התגבשה בבית ובחיק המשפחה, והיא ככל הנראה שנטעה בה את ההכרה, שאין פה עניין מסתורי הנהיר לגברים בלבד, או שמחייב התבטלות בפני גיבורי החיל באשר הם.
יחד עם זאת, החלטות כאלה, ואולי ביתר שאת אצל אישה, גורמות חיבוטי נפש וייסורים. על כך עומדת שקד בקטע קצר אבל מהדהד, שהיא מכתירה אותו על מצוקת השופטים. כאשר לימים נשאלה בייניש, אני מצטטת את מיכל, אם כשופטת הייתה מבטלת את הגירוש של אנשי החמאס, ואני מצטטת, הייתה תשובתה המהוססת, אני מקווה, זה עמוד 180 של הספר. כדאי להתעכב לרגע קט על התשובה הזאת, שכן בשתי המילים האלה, אני מקווה, מקופלת טראומה עמוקה. מה עבר עליה במרוצת האירועים האלה? מה הרגישה כאשר הגיעה למסקנה שאין לה דרך אחרת אלא לסרב לייצג את המדינה? איזה זיכרונות היא נושאת איתה מאותם הרגעים שבהם החליטה לקפוץ אל האוקיינוס הגועש, לשחות נגד הזרם, כשלימינה ולשמאלה קרישים משחרי טרף ומדוזות ארסיות. אני מקווה שעוד נחזור אל הנושא הזה של מצוקות השופטים, ונלמד ביתר אומץ מה מרגישה שופטת, ומה מרגיש שופט שהכרתם המקצועית וצו מצפונם דורשים הכרעה מסוג אחד, והמכבש האדיר והרעשני המופעל עליהם, שמלחיץ אותם להיכנע. בין שאר העניינים החשובים ששקד מעלה בספרה, אני עוברת נושא, נמצא מעמד האישה, עניין מעמד האישה. מתוך 327 עמודי הספר, מוקדשים 4 עמודים לדיון בנושא. אבל כמובן שקד מתמודדת עם הנושא גם בהקשרים אחרים נוספים. הניתוח שהיא מציעה הוא על קצה המזלג, ועל כן, ובגלל קוצר הזמן, גם אני לא אעמיק בו. אבל נראה שהקריירה של בייניש משקפת תודעה שמתפתחת ומעמיקה אל מקום האישה בחברה ומקום המשפטנית במשפט. יש פה התפתחות ארוכה והיסטורית בחשיבה שלה. ידידתי גבריאלה שלו אוהבת לציין שלא התחילה את הקריירה שלה כפמיניסטית, אבל עם השנים שינתה את דעתה ואימצה את הפמיניזם. אני רוצה להאמין שגם דורית בייניש הייתה מסכימה שהגיע הזמן להודות שאי אפשר להבין את ההרפתקאות של כבוד הנשיאה דורית בייניש לפני ואחרי שהגיעה לפסגת הפירמידה, הרפתקאות שמיכל שקד מתארת בכל כך הרבה מיומנות בלי להתייחס לפמיניזם. אי אפשר להבין פסקי דין בולטים וחשובים כמו אורית גורן וסאלח חוסן בלי להטמיע תובנות פמיניסטיות. דורית בייניש נולדה בתל אביב לאב ואם שהיו בשר מבשרו של היישוב העברי, וצמחה כחלק מאותה החברה המיתולוגית שידועה היום כארץ ישראל הטובה והיפה. כשאני חושבת את מי היא מזכירה לי בהקשר הזה, אני מוצאת את עצמי נונדדת שוב ושוב לאריק איינשטיין. כמוהו היא מייצגת את זכות האמונה ויופי הערכים של אותה ארץ ישראל הישנה. אפשר לומר שהיא אריק איינשטיין של העולם המשפטי. שיריו מתנגנים באוזנינו בין שנרצה ובין שלא נרצה, ובאותה המידה כל צעדיה האמיצים של דורית בייניש במאבק הבלתי מתפשר על שלטון החוק ימשיכו להישמע ולדרוש אישוש, הוקרה והכרה. אז תודה למיכל שקד שנתנה לנו תמונה בהירה ומורכבת של דורית בייניש, תמונה שגם היא תרומה סגולה לתיעוד המאבק למען שלטון החוק בישראל. תודה רבה. תודה רבה רבה פנינה. אנחנו נעבור כעת לבת שבע על משמר חירות הנשים בישראל, קווים לביוגרפיה של עדה פישמן מימון. בבקשה. תודה רבה. מזה עשורים אחדים עומדות היסטוריוניות על הייחוד שבכתיבת הביוגרפיות, זו שהתחילה דרכה כסוגה היסטורית גברית. בשחר כתיבתן העמידו כותבות ביוגרפיות במרכז נשים מהוללות, כפי שכינתה נטייה זו נטלי דייוויס, ובהם מלאכות, קדושות, סופרות ואחרות.
הערת חיי נשים יוצאות דופן לא לימדה כמובן על כלל הנשים. זו סייעה להגדרה מחודשת של מרחבי החיים, והסיטה את הגבול שהפריד בין המרחב הפרטי, הנחשב נשי, לציבורי הגברי. בעצם כתיבתן הוכיחו שנשים יכולות להסתופף במרחב חיים המותנה בקיומן של תכונות נעלות וממוגדרות, כבינה והיגיון קר. משהכירו בחשיבות סוגה זו, נערמו בפני כותבי וכותבות ביוגרפיה שאלות שונות. המענה עליהן חרץ את דין היצירה הסופית. למשל, ממכלול הפרטים שלוקטו במהלך המחקר, איזה מידע ראוי שיכלל ביצירה הסופית, ומה ראוי להשמיט. התתרום הביוגרפיה לא רק להבנת האישיות העומדת במרכזה, אלא אף להבנת התקופה בה פעלה. וחשובה לא פחות השאלה, כיצד לחלץ את הביוגרפיה מפיתויי ההגיוגרפיה, קרי חקר חיי הקדושים. התמזל מזלה של מיכל שקד, כותבת הביוגרפיה המרתקת שלפנינו. שקד מכירה ומוקירה את מושג כתיבתה. לכותבת ולנכתבת שפה משותפת. השתיים חיות במרחב תרבותי, גיאוגרפי וכרונולוגי דומה. הן נפגשו בזירה המשפטית ומחוץ לה, ותהיות מנת חלקם של כותבי ביוגרפיה באשר הם יכלו להתיישב בשיחה ידידותית. זכות זו איננה נחלת היסטוריונים. היסטוריונים והיסטוריוניות הכותבים ביוגרפיה של דמות שאיננה עוד בין החיים, מתקשים לסרטט ביוגרפיה היסטורית במיוחד של נשים. משום שביוגרפיה היסטורית של נשים מעוררת שאלות הנוגעות בין השאר ליכולתנו להפריד בין חייה הציבוריים של הדמות הנחקרת לחייה האישיים. לא אחת נוכחים החוקרים כי גם בנוגע למרכזיות שבמנהיגות, הסתום בחייהן האישיים רב על הנגלה, וכמוהו סתומים המקורות בהם ניתן להיעזר. כזהו המקרה של עדה פישמן מ-1949, היא שינתה את שמה למימון, מבחירות הלוחמות לחירות הנשים ושוויונן בחברה היהודית בארץ ישראל, ממחוללות תנועת הפועלות וממנהיגותיה הנחושות, יוזמת, מקימה ומנהלת משק הפועלות עיינות, ולימים חברת הכנסת הראשונה והשנייה מטעם מפלגתה מפא"י. הביוגרפיות של שתי הנשים עליהן אתייחס, של דורית בייניש מחד ועדה פישמן מימון מאידך, מצויות בשני קצות ההיסטוריה הציונית. בתפקידה כנשיאת בית המשפט העליון, בייניש התמודדה עם ניסיונות מכוונים לקרקור מערכת המשפט, רכיב שלטוני וסמל במדינת ישראל הריבונית. פישמן נמנתה עם הלוחמות שפעלו להקמת מדינה ריבונית בארץ ישראל. פעילותן זיקתה את זו ואף את זו בהשמצות אישיות ובגינויים. הנשכניים שבמתנגדי עדה מימון היו אנשי החזית הדתית, המאוחדת במאמציה לשמר סדר חברתי פטריארכלי. כי כן, לומדי קורותיה של החברה הישראלית לא יופתעו לגלות רצף מאבקים על דמות החברה. למאמצים אלה הייתה שותפה באמצעות פסיקותיה גיבורת הביוגרפיה של שקד. כפי שמלמדת המחברת, עשורים הרבה אחרי שפישמן נאספה אל תהום הנשייה ההיסטורית ופעילותה השתכחה, פעלו פסיקות השופטת בייניש, חניכה מבית הוריה של מורשת מפא"י, לעיצוב חברה הוגנת בישראל. כך למשל, דאגתה להשוואת שכר עובדות ועובדים, מאבק שהיה גם נשמת אפה של תנועת הפועלות ההסתדרותית בהנהגת פישמן. פישמן התגרה מנעוריה את הסדר החברתי, לא היססה לשבור את הכלים ולערער מסורות חיים שנראו לה מעוותות ובלתי הוגנות. פישמן לא הייתה אינטלקטואלית מצחצחת מילים המרצה דבריה במנותק מעשייה ממשית. היא היטיבה לשלב בין כל ממדי העשייה, עבודה וכתיבה, זיכרון ועיצוב תודעה, חקיקה ויזמות ארגונית, כלכלית וחינוכית. ניתוח הקשרים בין פישמן לחברת הלאום, כמו גם פרשנותה אודות מקומן של נשים כאזרחיותיה, מדגימים לפיכך את הזיקה בין היסטוריה פמיניסטית להיסטוריה לאומית. גיבורות שתי הביוגרפיות הנדונות כאן השתייכו לדורות שונים של נשים פורצות דרך. הראשונה, דורית בייניש, בת תל אביב,
השתייכה ללב ליבה של ארץ ישראל הציונית. לעומתה, המהפכנית, הוגל, שבנעוריה בחלה בשמה היידי ובחרה תחתיו בשם עדה, נולדה והתגוררה במרחב פריפריאלי נידח, הקרוב לבלז ולקישינב שבבסרביה. בימי הראשונים של 1913, בהיותה בת 20, הגיעה לארץ. את דרכה החלה כצעירות משכילות בדורה במקצוע ההוראה. באביב 1914 היא יצאה לצפת בהזמנת מרכז המורים העברי, שנלחם אז להשלטת העברית, שפה שלא הייתה שפת אימה, בבתי הספר ביישוב. על פישמן הצעירה הוטל לפתוח בית ספר עברי לבנות וללמד בו. בתום הרפתקאות מסמרות שיער פתחו עדה וחברתה את בית הספר ונלחמו בנחרצות לקיימו. באותם הימים פישמן יצאה בנחישות לא פחותה נגד הדרת נשים מחגיגות ל"ג בעומר בהר מירון השכן, על אפה וחמתה של הנהגת היישוב הישן שאסרה זאת ויכלה לה. בעקבות מאבקה נפתח המרחב הציבורי להשתתפות נשים בחגיגות. אולם שאלת מקומן של הנשים בחברה הנבנית לא התפוגגה. בתום מלחמת העולם הראשונה וכיבוש הארץ על ידי הבריטים, נאלצה הנהגת היישוב להתמודד עם שאלה זו. פישמן וחברותיה יצרו זיקה בין שוויון האישה ושחרורה מנחיתותה המסורתית להתפתחותה התקינה של החברה. תביעת השוויון נגעה למרחב הציבורי והביתי גם יחד. רכיבים בתפיסתה הפמיניסטית של פישמן מימון מוכרים לנו כיום כמוסכמה כמעט ללא עוררין. במונחים עליהם יחזרו סימון דה בובואר, שרי אורטנר ואחרות. פישמן טענה שההבדלים בין נשים לגברים אינם גזירת הטבע, אלא מעשי אדם. בין השאר תרמו לנחיתותן היעדר השכלה ומיעוט הזדמנויות להכשרה מקצועית ולתעסוקה. חיסרון זה לא היה נחלת גיבורת הביוגרפיה של שקד. כבת דור שני לנשים בעלות מודעות ציונית, השכלה ומקצוע, שדרכן נכבשה ברגלי האימהות המייסדות כפישמן בעצמה, לא עמדו בפני בייניש חסמי לימוד. ובניגוד לפישמן, שבגין פעילותה הציבורית בחרה בחיי רווקות ללא ילדים, שפר גורל בנות האימהות המייסדות. הן יכלו לבחור בהרכב המשפחתי הרצוי להן ובעיתוי המתאים להן. לדידה של פישמן, כמו לניסיונן של מרבית עמיתותיה, שוויון בין בני זוג וחלוקת הנטל המשפחתי, הייתה מציאות כמעט בדיונית. אורחות חיים מגבילות ומכפיפות נשים, ובמיוחד את הנשואות שבהן, הוביל את פישמן למחות נגד הניצול לרעה של גברים את נשיהם, בין אם ביססוה על פרשנות הלכתית ובין מסיבות אחרות. לאור זאת, הזירה המרכזית בתוכה פעלה פישמן ביחד עם חברותיה, ואותה חתרה לשנות, הייתה זירת החוק והמשפט. חרף היותה נעדרת השכלה משפטית, פישמן למדה על בוריה כל סוגיה משפטית בה בחרה לעסוק, ונעזרה בנשי ואנשי מקצוע. לפרשנותה הפמיניסטית אודות מעמד הנשים במשפחה, היא נתנה ביטוי פומבי, גלוי ואמיץ משחר פעילותה. כך למשל סברה שנישואין בגיל צעיר שיאבדו את האישה, ומשהייתה לאשת איש, היא פרנסה בעמל רב אותו ואת כל בני ביתה כל ימי חייה. אך למרות עבודתה המפרכת, היחס לא זכתה היה לדברי פישמן יחס של שפחה. אין תמה איפה שבין המאבקים הרבים שהובילה, נטל חיסול לאפליה נגד בעלות משפחה מקום מרכזי. המאבק כרך את מעמדה החוקי של הרעיה ביחד עם מעמדה הכלכלי, ואת חירותה האישית עם רווחתה הנפשית. כך עמד בשנות ה-30 של המאה הקודמת המאבק לחתימה שווה לאיש ולרעייתו על חוזה המתיישבים על אדמות הקרן הקיימת בחוד החנית. פישמן התקוממה נגד גישת המוסדות המיישבים שמנעו מהאישה את הזכות לחתום על חוזים, אף כי חלקה ביצירת נכסי המשק רב. בניגוד לעמדת פישמן וחברותיה שוחרות השוויון, לשיטת המוסדות המיישבים הגבר הוכר כבעל הזכות בקניין. אשתו הייתה זכאית תמורת עבודתה במשק ובבית למזונות, כסות ודירה. אי לכך, מעמדה של חברת המושב לא היה כמעמד שותף,
אלא כמעמדו של שכיר. עם קום המדינה והחלת ריבונות יהודית על שטחי ארץ ישראל, נפרסה בפני פישמן זירת פעילות חדשה, זירת החקיקה בכנסת. בשתי כהונותיה בבית המחוקקים עמלה ללא לאות ולא אחת לכל לגלוגם ויחסם הגס של חברי המשכן כלפיה, להבטיח שהישגי הנשים שנקנו בדי עמל בתקופה שקדמה להקמת המדינה לא יימחקו. בשנים אלה היא חתרה להעמיק ולהכיל על כלל אזרחיות המדינה ללא הבדל מוצא ודת חוקי שוויון. אחת הדוגמאות לכך היא הצעת חוק פרטית שפישמן הגתה, יזמה והעלתה בכנסת ב-1949, חוק גיל הנישואין. מימון ביקשה לערוך דיון בהצעת החוק שיזמה בדחיפות לאור העלייה הגדולה לארץ. הורים תימנים נהגו להשיא את בנותיהם בעודן רכות בשנים בגיל 10, 11, 12. ילדות נשים אלו היו משועבדות לבעליהן הזקנים וראו עצמן נחותות דרגה במשפחותיהן. הסבירה את נחיצות החוק ליושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט בכהנה. על כן טבעה שהכנסת תחוקק חוק הקובע כי אין נערה כשרה לנישואין אלא מגיל 17 ומעלה. מימון ראתה בעצמאות האישה עיקרון שאינו ניתן להמרה בשום תנאי. לשיטתה המפתח לעצמאותה טמון בראש ובראשונה בהשכלה ובהכשרה המקצועית שיקנו לאישה יכולת לפרנס את עצמה ומשפחתה. על פי גישה זו השכלה הייתה חיונית לאישה לא רק משום שראוי לחנכה להיות אדם עצמאי האחראי לגורלו, אלא מתוקף תפקידה העתידי אם תבחר למלאו אם האמונה על חינוך ילדיה. מכאן שמרכזיות האישה במשפחה עושה אותה לחוליה ההכרחית בתהליך הבראת החברה כולה. המשך נוהג נישואי הילדות היה אבן נגף בתהליך זה. לא זו בלבד שהיה בוהד לימים של טרם המהפכה הציונית, אלא שקיומו של המנהג מנע מילדות משאב חיוני להתפתחותן. כצפוי, את הדיון בחוק ליוותה התנגדות חריפה של חברי הכנסת הדתיים. ומכאן אני באה לסיכום דבריי. עיצוב זהותן של נשים יהודיות בארץ ישראל ובמדינה נעשה תוך מאבק בין שלושה כוחות עיקריים: לאומיות, דת ומגדר. הפמיניזם, אחד מערכי החילוניות שביסודו מוטמעת תפיסת שוויון האדם בלי קשר למינו, הפקיע את עדה פישמן מימון מהוויית החיים הדתיים הממוסדים ושם אותה בממד החיים המודרני. לטעמה ראוי לדעת להתקיים ברשות הפרט של האדם התבוני החותר לחיים מוסריים במדינה ריבונית. ראוי לציין שדבקותה בעקרונות אלה לא פגמה באמונתה הדתית והיא הוסיפה לנצור את ערכי הדת ולהקפיד על קיום מצוותיה. בשל דבקותה בעיקרון ששוויון הנשים הוא אבן הראשה בבניין חברה צודקת, היא התנגדה לפוליטיקה של הדת. במיוחד לאור ביקורתה שזו נשבתה בצוות הנהגה דתית שנמנעה למצוא מזור למצוקות החוליה החלשה בחברה, הנשים. במאבקי פישמן, מימון הנזכרים כאן ואחרים שלא נזכרו, יש לראות אם כן מאבקים עקרוניים שהניצחון בהם היה תרבותי, כלכלי ופוליטי. המנצחות היו נשים שפעלו מתוך תפיסת עולם פמיניסטית וציונית. באמצעותה הצליחו להסיט את גבולות המגדר ולייצר סדר חברתי שוויוני יותר. אף כי הן סללו הדרך לנשים נוספות, מאבקיהן לא תמו. הללו קיבלו ביטוי גם בעשורים הבאים בזירות נוספות ובאמצעים מגוונים. באחת מהן, זירת המשפט, לקחה חלק גיבורת הביוגרפיה מאירת העיניים של מיכל שקד. באמצעות אקטיביזם שקט, דורית בייניש קיימה דיאלוג בין בית המשפט לרשויות השלטון, בתקווה שהטעון תיקון יתוקן. להבתנו, אירועי זמננו מעידים שלא זו בלבד שלא נסליחה של עמדת האימהות המייסדות ובנותיהן, אלא שהמאבק על פני החברה בישראל נותר חיוני ונפיץ כשהיה.
תודה רבה. אוי, סליחה. תודה רבה. קיוויתי שזה יהיה סיפור של פרוגרסיה. הדובר הבא, פרופסור אייל בנבניסטי, שכותרת הרצאתו האקטיביזם השקט של הנשיאה בייניש, כמאמר המשפט האחרון כאן. ערב טוב, תודה רבה על ההזמנה. ספרה של שקד על בייניש מתחיל עם הקדשה מעט אניגמטית. שמעתם אותה, אני אחזור עליה. ספר זה מוקדש לשופטי בית המשפט העליון, שורה חדשה, העומדים על משמר חירותנו האישית והקולקטיבית, יישר כוחכם. למה מתכוונת ההקדשה? לשופטי בית המשפט כולם, או רק לאלה שעומדים על משמר חירותנו? ניתן אולי ללמוד על הכוונה מההקדשה בספרה של שקד לספרה על השופט לנדאו, שאומרת כך, זה גם שמעתם, למחלקת הבג"צים בפרקליטות המדינה, 1977-1982. משילוב ההקדשות אנחנו יכולים ללמוד ששני הספרים מוקדשים לפחות לאחת מהשופטות, הנשיאה בייניש. ללא ספק, הביוגרפיה על בייניש היא ביוגרפיה של מתבוננת אוהדת. בהקדמה לספרה על לנדאו, שקד מציינת שהיא הוזמנה על ידו לפרסם את זיכרונותיו הפרטיים. לעומת זה, בהקדמה לספרה על בייניש, היא מדגישה שהיוזמה באה ממנה, שעלה במוחה, סמוך לפרישתה של הנשיאה לגמלאות, שראוי לכתוב עליה ביוגרפיה מקצועית. בספר לא תמצאו לא סייג ולא היסוס, רק תמיכה חזקה שנכתבת מתוך הזדהות עמוקה. האם ההזדהות בין המחברת לבין מושא הביוגרפיה פוגמת בספר? בעיניי להפך. שקד מדייקת ברישום הדמות ובתיאור קורותיה ומוסיפה עומק וצבע. היא משמשת פה למחשבותיה אולי אפילו הכמוסות של בייניש, שיש להניח שהיו נותרות כמוסות לולי בחרה שקד לתת להם ביטוי. מהספר עולה שמדובר בעצם בשתי דמויות, גם הסופרת וגם מושא כתיבתה הפרקליטה השופטת, שתיהן ענייניות וצנועות, לא נרקיסיות בלשונה של שקד. הסיפור שהן מספרות ביחד הוא סיפור של מאבק לשמירה על שלטון החוק בישראל מאז 1975, עת בחר בה היועץ המשפטי ברק בייניש לתפקיד מנהלת מחלקת הבג"צים כשהיא בת 33 ואם לתינוקת. פרספקטיבה מעניינת ניתן לקבל מקריאת שתי הביוגרפיות על לנדאו ועל בייניש זו בצד זו. קריאה זו מבדילה הבדלים מהותיים בין שני שופטים, שתי תפיסות שונות של שיפוט, שתי תפיסות שונות של מחויבות לזכויות אדם, שתי תפיסות שונות של ציונות. האחת נותנת גושפנקה חוקית לשיטות חקירה נוקשות, שקד מקפידה שם להדגיש שלא מדובר בעינויים, שחרדת הדמוקרטיה המתגוננת ממצה את תפיסת עולמה שהוצבה בגולה, והשנייה צברית, בטוחה בעצמה ובאמונה שהשמירה על החוק היא גם הבסיס לחוסן הקולקטיבי. בעיניי החשיבות הגדולה של הביוגרפיה על בייניש היא בשלושה. ראשית, הביוגרפיה מספרת את סיפור המאבק לשמירה על שלטון החוק בישראל מאז סוף שנות ה-70. מספרת על האתוס שהנהיגה בייניש במחלקת הבג"צים, שהיא אינה חרב להזכיר, אלא גוף האמון על שלטון החוק. גוף מחויב להקפיד בעצמו על שלטון החוק. הביוגרפיה מספרת על מאחורי הקלעים של הפרשות המטלטלות של שנות ה-80 ושל שנות ה-90. שקד מפרטת בספר על התנגדותה הנחרצת של בייניש לכל אורך הדרך, לגישה הפותרת את השב"כ ושאר רשויות הביטחון מרסן החוק. שקד גם היטיבה לתאר את מגבלות הכוח והנסיבות שחייבו התגמשות. ויש בספר גם לא מעט ביקורת,
ואולי משתקפת בה גם ביקורת עצמית של הפרקליטה על קווי פעולה שננקטו, כמו למשל בנוגע להצגת העובדות לבית המשפט בנושאים רגישים שקשורים בשליטה בשטחים, הצגה סלקטיבית שנתלתה לדברי שקד ברצונו של בית המשפט, וזה ציטוט, למסך בין המשפט לבין העובדות המציאותיות. החשיבות השנייה בעיניי של הספר נעוצה בתיאור הנחישות והאומץ של עובדת ציבור ששמרה על ערכיה ונאבקה על עקרונותיה ככל שניתן, מתוך מחויבות לתפקידה. שקד מיטיבה להראות עד כמה מחויבת הייתה בייניש למשמר חירותנו האישית והקולקטיבית, גם במחיר אישי כבד. הספר מפרט על המחיר האישי שספגה, הלחצים, ההכפשות ועיכוב המינוי גם לפרקליטת המדינה וגם לבית המשפט העליון, ואת נחישותה של בייניש לעמוד על שלה ויהיה מה שיהיה כי כך נכון לעשות. החשיבות השלישית בעיניי של הביוגרפיה היא בהדגשה של מה ששקד מכנה האקטיביזם השקט של הנשיאה בייניש. בשונה מלנדאו, ששקד כותבת עליו שביצע פריצות אקטיביסטיות נועזות ומהפכניות, זינוקים משפטיים שפורצים קדימה, האקטיביזם של בייניש, למרות שגם בו היו זינוקים משפטיים משמעותיים, הוא בדרך כלל כל כך שקט שקשה ללמוד עליו לא רק מהספר, אלא גם מקריאת מכלול פסקי הדין שלה. וזאת מכיוון שבייניש עדיין לא מצאה לנכון לפרוס את גישתה לשיפוט באופן מלא ומקיף. רק מי שמכירה את הרקע המלא של רבים מפסקי הדין שכתבה, וגם אלה שהשכילה לא לכתוב, תדע לחלץ פילוסופיה שיפוטית מינימליסטית, שחותרת לתוצאה הראויה מבלי לקשור יותר מדי כתרים לעצמה. הדמות שעולה מהספר, בעיניי באופן מדויק, היא של שופטת שלא מוצאת חשיבות בפלפולים אינטלקטואליים מלומדים שירשימו סטודנטים למשפטים ויפרנסו מאמרי ביקורת נוקבים, אלא מתמקדת בתוצאה ששומרת על כבוד האדם ושלטון החוק באופן המיטבי בתנאים הפוליטיים והחברתיים הקיימים. לזה כנראה שקד התכוונה כאשר הקדישה את הספר אל אלה מהשופטים העומדים על המשמר. כי לא די להעמיק חקר בטיב הזכויות והיקפן, האתגר הוא לא רק אינטלקטואלי, אלא הוא גם מחייב גמישות מחשבתית שמאפשרת להתוות את הדרך המתאימה בנסיבות הנתונות להתמודד עם האתגרים. אפשר וצריך להעמיק בנקודה האחרונה הזו. לצערי אין לי את הזמן לכך. אציין רק פסק דין אחד, שהוא בעיניי מגלם את כל אלה. פסק הדין שעניינו החוק לכליאתם של לוחמים בלתי חוקיים, חוק שנחקק בשנת 2002. פסק הדין שנתנה הנשיאה בייניש בקיץ 2008, שימש למעשה סוף פסוק לפרשה עגומה שהחלה כאשר אזרחים לבנונים נחטפו כדי לשמש כלפי מיקוח במשא ומתן שקיוו שיתקיים לשם שחרור הנווט רון ארד. החוק נחקק לאחר שבג"ץ קבע בדיון נוסף כי המדינה אינה יכולה להחזיק עצירים לבנונים אך ורק כקלפי מיקוח. אבל החוק אפשר למעשה מעצר ללא הוכחת מסוכנות אישית של העצור וללא בקרה משפטית ראויה. בערעורים נגד המעצרים מכוח החוק הועלו טענות נגד חוקתיותו של החוק באופן טבעי. בפני הנשיאה הטריה עמדה אפשרות למצוא את החוק בלתי חוקתי. הצעדים, כמו שאתם יודעים יודעות, הם פשוטים. אבל פוליטית צעד לא פשוט ואף רגיש כשמדובר בנושא ביטחוני שהיו שראו בו קיומי. במיוחד בעידן שבו שר המשפטים חובט בנשיאה ללא הרף וגורם נזק לתדמיתו של בית המשפט בקרב הציבור הרחב. במקום זאת, הנשיאה בוחרת לפרש את החוק באופן שעולה בקנה אחד עם חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וכך היא קוראת לתוך החוק את החובה להראות מסוכנות אישית של העצור, וגם את החובה לקיים ביקורת שיפוטית נאותה. כנראה שהמחוקק כבר הבין לאן הרוח נושבת, כי בין לבין, לפני מתן פסק הדין, כבר הוגשה הצעת חוק לתקן את החוק ברוח הדברים שבית המשפט יפסוק. וחודש בדיוק לאחר מתן פסק הדין, כבר נחקק התיקון לחוק ששיקף את הפסיקה החדשה. דרמה גדולה
מוקש פוליטי ומשפטי וציבורי עצום פורק באמצעות פרשנות עיקשת שמנוגדת לחלוטין לכוונת המחוקק המקורית, אך תואמת את חוק היסוד. לא אתפלא אם מתקיים כאן גם דיאלוג שקט עם משרד המשפטים. זהו אקטיביזם שקט שזוכה לאזכור בספר במשפט אחד בלבד, כי הוא רק אחד מיני רבים. לדעתי ספר זה צריך להיות חומר קריאה חובה לכל משפטנית ומשפטן שעושים את דרכם בשירות המדינה, בתקווה שהדוגמה האישית של בייניש תנקר במוחם כאשר נדרשים ליישר קו עם המערכת. המסר החזק שעובר בספר, הן לפרקליטות ולפרקליטים, הן לשופטות ולשופטים, הוא החשיבות של האתיקה האישית של נושאי המשרות הללו, שמחייבת אותם לערכי הדמוקרטיה והשמירה על החירות האישית והקולקטיבית. אני מקווה שהספר יזכה לקהל קוראים רחב, שהמסר שלו יחלחל וישפיע, ואני מודה למחבר את הספר ולמוסד הביוגרפיה. תודה רבה. תודה רבה אייל, והדובר הבא פרופסור מיכאיל קרייני מהאוניברסיטה העברית, שכותרת הרצאתו על דורית בייניש, מיכל שקד ורוח הקודש. ערב טוב לכולם וברכות חמות למיכל שקד על החיבור שהיא נתנה לנו, ולדורית בייניש על פסיקה ועמידה אמיצה בפני לחצים, ועל הכמיהה שלנו שאותה היא תעסיק לפחות אותי בדברים שאני אביא בפניכם היום. במשלחי יד מסוימים, האיש הוא האותנטי, הוא המקצועי. וככל שהאדם מתרחק ממי שהוא וממה שהוא, הוא הופך לפחות מקצועי. כך הוא, למשל, האמן, הצייר ואפילו הסופר. ההכרה בו כבעל מקצוע היא ההכרה בו עצמו ובאישיותו. הוא יותר אותנטי אם הוא יותר אישי, ופחות מקצועי אם הוא פחות אישי. במשפט ובמשלח היד שהוא נותן לעורכי הדין, פרקליטים, אולי במיוחד לשופטים, יש רצון ודחף להתרחק מהאישי, וליצור את המקצועי שהוא שונה. לא אחת הדברים מתבטאים בסוג התלבושת האחידה שכולנו עוטים את הגלימה בזמן ההופעה, ואמורים להופיע בגוון צבעים כפי שהוא מסודר בכללים. הסמליות כאן היא רבה, לא את אני עצמי הוא הנוכח בעולם, אלא אני עצמי שהוא המקצועי. אפשר גם להיזכר בעילת הצדק, עיניה מכוסות, כדי למנוע ממנה להיות מושפעת ברמה האישית ממראה עיניה. לעשיר אין יתרון על פני העני, וליפה אין יתרון על פני היפה פחות. בידה האחת מאזני הצדק המסמלים את השוויון של כל בני האדם בפני החוק, ובידה השנייה חרב המייצגת את סמכותו של בית המשפט להעניש. גם דמות האישה, לפחות ביוון העתיקה, עם חרב, גם היא סמלית, אבל אם היא בעלת מקצוע, אז האישי יכול להיות מנותק מהמקצועי. באופן כללי ביוגרפיות של שופטים ואנשי משפט בכלל, היא להראות בכל זאת את האישי מבעד לגלימה, את הצבעוניות הפנימית מבעד לשחור והלבן. שופטים מתגלים ככאלה שגדלו בבית מסוים עם תודעה פוליטית מסוימת, התחנכו בבית ספר מסוים אצל מורים אלה ואחרים, למדו באוניברסיטה וכתבו תזות בהנחיית מורים שהשפיעו עליהם, התאהבו בבני זוגם, הקימו משפחה, התחילו לעבוד אצל מאמנים מסוימים,
ואז מגלים כי המקצועי הוא סוג של סימביוזה עם האישי. מיכל שקד חושפת את דורית בנש, האדם, כמו שהמקצוע של המשפט עשה אותה את מי שהיא, היא גם עשתה את המקצוע, את מה שהוא. את התפקיד של פרקליטה בשירות הציבור, ולאחר מכן כשופטת בבית המשפט העליון. לאורך כל הדרך בנש עשתה את תפקידה בדרך שלה. סוג של יושרה ואומץ עם מקצועיות רבה. בדרכן של פרשות המרכזיות בתולדות המשפט הישראלי, מראה לנו שקד עד כמה בנש הייתה בעצם גם אישיות וגם בעלת מקצוע. כך אנחנו עוברים על ענייני השטחים, וכך אנחנו מגיעים לטבח בסברה ושתילה וועדת כהן, רצח אמיל גריצווייג ומשפט יונה אברושמי, גוש אימונים והמחתרת היהודית, פרשת גף 300, מאיר כהנא, גירוש אנשי החמאס, והפוליטיקה הקטנה במינוי לפרקליטת המדינה או לבית המשפט העליון, שבהן שוב עולה שאלת האישי והמקצועי. תמונה שמחבירה קצת לעומת הפוליטיקה של היום בעניין האישי והמקצועי. אבל האישי והמקצועי כאן של מיכל שקד הוא גם של מיכל שקד עצמה. הרי היא שבחרה בצמתים העיקריים שבהם התמקדה הביוגרפיה. היא בחרה בהדגישים ובהארת הרקע. היא שציירה את הנפשות הפועלות, מי מהם באור חיובי ומי מהם באור שלילי, כאנשים נקמניים, והם יורשה לי, זאת לא רק הביוגרפיה של דורית בנש, אלא זאת בבירור ביוגרפיה על דורית בנש של מיכל שקד. וכמה שמיכל שקד ביקשה להרחיק את עצמה, ותסתכלו רק על הדברים הביוגרפיים, על הכריכה, דוקטור מיכל שקד הייתה בעברה פרקליטה. לא כתוב בפרקליטות המדינה, היא הרבתה להופיע בבית המשפט העליון. גם לא נאמר שהייתה גם בתקופה קצרה שופטת בבית משפט שלום. ותעיינו בביוגרפיה בספר של משה לנדאו. מיכל שקד היא דוקטור למשפטים ופועלת היום בעיקר בעריכת דין. הייתה מתמחה בבית המשפט העליון, פרקליטה במחלקת הבג"צים, בפרקליטות המדינה ושופטת בתל אביב. כמה היא מנסה להרחיק את עצמה ולהיות אולי יותר מקצועית, אבל מיכל, את מאוד אישית. מיכל שקד, כפי שאמרתי, נוכחת בכל שורה ובכל פסקה בביוגרפיה הזו. הכמיהה של מיכל שקד לפרקליטה האמיצה שיודעת לעמוד על שלה, לסכן את הקריירה המקצועית שלה ולא לוותר על עקרונותיה, היא החוט השני, אבל זאת הכמיהה של מיכל שקד עצמה. אבל זה לא רק הסיפור. הסיפור הוא שמיכל שקד מתגרה בנו כציבור. היא מבקשת מאיתנו לנקוט עמדה. היא לא משאירה אותנו ככה עם המצפון הנקי שלנו. היא מזהמת את המצפון שלנו. תסתכלו על המציאות שבה אנחנו נמצאים. תסתכלו במה עסקה דורית בנש. אנחנו כציבור, המצפון שלנו, שזה מה שצריך להגיד לשחור שחור וללבן לבן, היום הוא אומר יותר מדי אפור. ומיכל שקד מתגרה בנו שוב הציבור. השטחים הם שטחים כבושים, מינוח שנעלם מפסקי הדין של בית המשפט העליון. לא קיים. זה יהודה ושומרון, היא לא נוקטת בלשון. השטחים הם שטחים כבושים, ומדובר בכיבוש. והיא חוזרת, זה לא במקרה שהיא חוזרת על המינוח. היא גם אומרת לנו כיצד התנהגה המדינה ברשויות, עם הרשויות שלה בתוך השטחים. ואני מצטט,
בשטחים ראו מה עשו המתנחלים המתעלמים מהחוק הישראלי, ומצד שני סמכויות דרקוניות לגבי התושבים הפלסטינים. במציאות פעלה מדינת ישראל בשטחים למען האינטרסים שלה ושל היהודים אזרחיה. המטרה הייתה להמשיך ולהחזיק בשטחים ללא גבול של זמן וליישב אותם ביהודים. הכיבוש הולך ומתארך. בסך הכל היה איפה קושי מובנה להציג לבית המשפט את התמונה העובדתית הנכונה והמלאה, כאילו שבית המשפט גם לא הכיר אותה. ממשיכה מיכל שקד, מתגרה בנו, מתגרה במצפון שלנו. בין 1980 ל-1984 הרגו מתנחלים מ-23 פלסטינים, בהם 11 ילדים. מספר הפגיעות הכולל שלהם בפלסטינים בשנים האלה היה מעל 380. ועדה בראשות יהודית קרף גילתה שיש חוסר שיתוף פעולה בצד המשטרה והסלחנות כלפי המחתרת היהודית. והיא ממשיכה, טקסט פסקי הדין שהרשיעו את אותם חברי מחתרת הוא טקסט שעצוב ושקשה לקוראו. הנאשמים הורשעו ברוב המכריע של סעיפי האישום, כולל רצח וחברות בארגון טרור, אבל לאורך הכרעת הדין יוחסה המילה רצח שוב ושוב לפלסטינים, ומעשי הנאשמים תוארו שוב ושוב כפיגועים והריגה. פרט לקטע המסכם של סעיפי ההרשעות, אלה כללו גם רצח וניסיונות לרצח. גזרי הדין ציירו את הנאשמים באהדה עד כדי התפעלות. זאת לשונה של מיכל שקד. היא מתגרה בנו, היא מתגרה במצפון שלנו, ולכן הביוגרפיה הזו היא לא רק על דורית בייניש, היא גם של מיכל שקד, אבל היא גם של המצפון שלנו, שאולי יתעורר כשהוא נרדם. אז אם נסכם, הביוגרפיה הזו היא כמיהה. היא כמיהה מצד מיכל שקד שיהיו לנו עוד יותר ביינישים וביינישיות, והכמיהה שלי שיהיו לנו עוד שקדים ושקדיות. ואחרון הדוברים לפני התגובות כמובן, פרופסור אסף לחובסקי מהפקולטה שלנו כאן בתל אביב, כותרת הרצאתו בין רחוב צלאח א-דין לגבעת רם, הערות על ספרה החדש של מיכל שקד. תודה רבה. טוב, השעה מאוחרת, אני אהיה קצר כמה שאפשר, אני אעמוד ב-15 דקות בכל אופן. טוב, אז ראשית, כמו כל שאר הדוברים, אני רוצה להודות למארגנים של הערב, וכמובן גם למיכל, על ההזדמנות לקרוא ולהגיב על הספר. הזמן שהוקצב לי היום מוגבל, אז החלטתי לא להתמקד בביקורות תיאורטיות אפשריות על הספר, שאני אזכיר רק בקצרה. אפשר למשל לנתח ולבקר את הדיון המעניין שעושה שקד בהקדמה לספר, תוך אזכור דברים שאני כתבתי יחד עם רון חריס וסנדי קידר בעבר, על מהותה של הביוגרפיה השיפוטית והקשר בינה ובין המחקר האקדמי של ההיסטוריה של המשפט. נקודה תיאורטית אחרת מעניינת בדנה שקד בהקדמה, שגם בה אפשר לעסוק בהרחבה, היא שאלת מידת האובייקטיביות שנדרשת מהביוגרף באופן כללי, גם השאלה עד כמה הביוגרפיה ששקד כתבה על בייניש היא אכן אובייקטיבית. שתי הסוגיות האלו מעניינות מאוד, אבל אין לדעתי מקום לדון בהם היום, לא רק בשל קוצר הזמן, אלא גם משום שלא ברור לי עד כמה שקד התכוונה לכתוב ביוגרפיה אקדמית ואובייקטיבית של בייניש, או שהמטרה שלה הייתה אחרת לגמרי, לכתוב ספר שמכוון בעיקר אל קהל הקוראים הרחב, שיוקדש להצגת זיכרונותיה ועמדותיה של בייניש, וזווית הראייה האישית שלה על הפרשיות השונות בהן היא הייתה מעורבת לאורך חייה. אם זו אכן הייתה המטרה, ברור שביקורת על הספר מזווית מבט אקדמית צרה הוא לא ממין העניין. אז במקום לדון בנקודות התיאורטיות האלו, אני אציין היום 3 מאפיינים של הספר שמהם התרשמתי בשעת הקריאה, 2 מאפיינים שקשורים לאופי של הספר ככזה שמיועד בעיקר לקהל הרחב, ומאפיין שלישי שלטעמי רלוונטי גם לקהל קוראים אקדמי, מאפיין שמתקשר לתהליכים רחבים יותר שאותם צריך לדעתי לעודד
בכתיבה על ההיסטוריה של המשפט הישראלי. אז ראשית אני רוצה לציין שהחיים של בייניש מציבים אתגר לא פשוט לכותבי ביוגרפיות. למזלה הרב של בייניש, העשורים הראשונים של החיים שלה לא היו מלאי דרמות. בניגוד למשל לנשיא אהרן ברק, היא לא הייתה שעתה כילדה בגטו בתקופת השואה, הוחבאה בפני גרמנים על ידי משפחת איכרים ליטאית. בניגוד לנשיא יצחק כהן, היא לא חוותה אנטישמיות ופוגרומים בלבוב של תקופת בין המלחמות. שקד מתארת את בייניש במקום אחד בספר אני מצטט, תמיד בסדר, ובמובן זה בייניש שייכת לאותו דור של ילידי המדינה שלהם כתבה לאחרונה ההיסטוריונית חנה יבלונקה את הספר שלה ילדים בסדר גמור. זה הכותרת של הספר, הדור הראשון לגאולה ציונית שלא נאלץ לחוות הגירה או מעבר לארץ ותרבות חדשים, אלא נהנה מחיים נורמליים יחסית במדינת ישראל הצעירה, אותם חיים בדיוק שאליהם שאפו אבות הציונות. למרות שהעשורים הראשונים לחייה של בייניש היו נעדרי דרמה, התיאור שלהם בספר הוא קריא מאוד וגם מעניין, ובוודאי שכך הוא הדבר כששקד עוברת לתאר את חיי המקצועיים של בייניש במשרד המשפטים ואחר כך בבית המשפט העליון. כך למשל ניתן ללמוד הרבה מהדיון שעושה שקד בשגרת העבודה במחלקת הבג"צים באמצע שנות ה-70, כשבייניש הייתה ראש המחלקה, ודוגמה אחרת לדיון מעניין זה הדיון בתהליך המינוי הלא חלק של בייניש לבית המשפט העליון, גם הדיון בפרשיות הספציפיות השונות שבייניש הייתה מעורבת בהן, הן במסגרת עבודתה במשרד המשפטים והן לאחר מכן בבית המשפט העליון, הוא קריא ומרתק. נקודה נוספת בספר של שקד הראויה לציון ושגם מתקשרת לאופי של הספר ככזה המיועד לקהל הקוראים הרחב, היא העובדה כי הקריירה של בייניש מתוארת לאורך הספר תוך התייחסות מקיפה להקשר הלא משפטי, פוליטי וחברתי שלה. קוראים רבים של הספר לא נולדו, לא היו מבוגרים בעשורים שבהם הספר מתמקד, 3 העשורים האחרונים של המאה ה-20 והעשור הראשון של המאה ה-21. הספר מאפשר לקוראים הללו ללמוד על ההיסטוריה של כמה פרשיות המרכזיות בישראל משנות ה-80 ואילך, שכבר הוזכרו, טבח בסברה ושתילה, פרשת המחתרת היהודית, פרשת כף 300, סיפור הגירוש של אנשי החמאס ללבנון, פסק דין דרעי, או הפרשיות השונות שבהם היה מעורב מאיר כהנא. אולם, מעבר לשתי הנקודות הללו, הרלוונטיות כאמור בעיקר לציבור הרחב, אני חושב שהספר חשוב גם לקהיליית ההיסטוריונים של המשפט, ובזה אני אתמקד היום. מנקודת המבט שלי כהיסטוריון של המשפט, החשיבות של הספר נמצאת בעובדה ששקד בחרה לא להקדיש את עיקר הספר לדיון בבייניש השופטת או בייניש הנשיאה. הספר מחולק ל4 חלקים, חלק אחד שעוסק בחיי המוקדמים של בייניש, ילדות, צבא, לימודים, התמחות ועבודה כפרקליטה צעירה, 2 חלקים שעוסקים בעשורים שבהם עבדה בייניש במשרד המשפטים בתפקידים בכירים יותר ויותר, החל מהתקופה שבה התמנתה למנהלת מחלקת הבג"צים, עבור דרך השנים בהם הייתה משנה לפרקליט המדינה, ולאחר מכן התקופה בה הייתה פרקליטת המדינה, ורק החלק הרביעי והאחרון של הספר עוסק בתקופה בה בייניש כיהנה בבית המשפט העליון כשופטת ואחר כך כנשיאה. ליבו של הספר לכן הוא התקופה שבה הייתה בייניש במשרד המשפטים, רק שליש מהספר, 100 עמודים מתוך 300, דן בשנים בהם הייתה בייניש בעליון, אפשר לראות את זה מחווה לתמונה מפורסמת, אוקיי, זה בייניש השופטת. אם נשתמש בלשון ציורית, מוקד מבטה של שקד בספר הוא בבייניש של רחוב סלאח א-דין, שם יושב משרד המשפטים, ולא בבייניש של גבעת רם, מקום משכנו של בית המשפט העליון. ברור שהחלוקה הזאת נובעת בין השאר ממסלול הקריירה הספציפי של בייניש, בניגוד למשל לשמעון אגרנט שעליו כתבה פנינה להב את הביוגרפיה המופתית והחלוצית שלה, שבילה את רוב הקריירה המשפטית שלו לא כעורך דין, הוא היה רק 8 שנים עורך דין, אלא כשופט, 36 שנים. בייניש בילתה את מרבית חיי המקצועיים כפרקליטה, 29 שנים, ולא כשופטת, 17 שנים. אבל אני חושב שספרה של שקד משקף גם מגמה רחבה ומבורכת של הסטת המבט של הכותבים העוסקים בהיסטוריה של המשפט הישראלי, מהנושא הנדוש יחסית של ההיסטוריה של בית המשפט העליון, פסקי הדין שלו, לטריטוריות חדשות, חקורות יחסית פחות, ומעניינות לדעתי יחסית יותר, עולמם של שופטים בערכאות נמוכות, של עורכי דין, כולל פרקליטים בשירות המדינה, של מלומדים משפטיים, ושל מקצועות אחרים שקשורים לעולם המשפט, אפשר לחשוב למשל על שוטרים. שנת 1949 פרסם המלומד והשופט האמריקאי ג'רום פרנק את הספר שלו Courts on Trial. בספר הזה הוא ביקר שורה של אקסיומות של מה שהוא כינה החשיבה המשפטית המסורתית, ביניהן האקסיומה לפיה בתי משפט קבועים חשובים הרבה יותר מערכאות נמוכות. תובנה זו הייתה תובנה מרכזית של אסכולת הריאליזם המשפטי האמריקאי, שפרנק היה אחד מההוגים המובילים שלה. הריאליסטים טענו שמן הראוי שחוקי המשפט לא התמקדו בבתי המשפט הקבועים ופסקי הדין שלהם, אלא דווקא בערכאות שיפוטיות נמוכות וגם בגופים אחרים שמחליטים החלטות שיפוטיות, למשל ברשות המבצעת. תובנה קשורה הייתה
כי מעבר לשופטים יש שחקנים רבים נוספים בעולם המשפט שיש להתעניין בפעילותם ורעיונותיהם, מחוקקים, עורכי דין, מלומדי משפט. הרעיונות האלו של אנשי הריאליזם המשפטי ידדו גם במחקר של היסטוריונים וחוקרי משפט וחברה אמריקאים שפעלו ופועלים החל מאמצע המאה ה-20. דוגמה קלאסית זה ההיסטוריון ווילארד הרסט שפעל באוניברסיטת וויסקונסין בארצות הברית. אפשר להגיד שאולי הגישה הזאת היא מקבילה בתחום ההיסטוריה של המשפט לגישה של ההיסטוריה החברתית, לפי ההיסטוריה אינה רק ההיסטוריה של במרכאות האנשים הגדולים. גם מחקרים רבים העוסקים בהיסטוריה של המשפט הישראלי מבוססים על הרצון להסיט המבט מבית המשפט העליון ושופטיו אל עולמם של שופטים של ערכאות נמוכות, אל עורכי הדין, עורכי דין פרטיים וגם פרקליטים בשירות המדינה, ואל דמויות אחרות הקשורות לתחום המשפט. אני אזכיר עכשיו בקצרה ובאופן לא ממצה כמה מהקטגוריות של הכתיבה מהסוג הזה: מחקרים ביוגרפיים של שופטים של ערכאות נמוכות, מחקרים שממוקדים בפסיקה של ערכאות נמוכות, ומחקרים אשר עוסקים בהיסטוריה של עורכי דין. דוגמה למחקרים העוסקים בחיים של שופטים של ערכאות נמוכות הם למשל ספרים של נתן ברון, זיכרונו לברכה, שכתב על שופטים מחוזיים, כמו יוסף סטרומזה שכיהן כשופט שלום ושופט מחוזי בתקופת המנדט, או אהרון שמש שהיה שופט שלום ושופט מחוזי גם בתקופת המנדט וגם לאחר הקמת המדינה. אין לנו, ברון הוא יחסית חריג, כמעט אין מחקרים כאלו, אבל בסוף תראו שאנחנו נשנה את הדבר הזה אולי בקרוב. כפי שאפשר לעשות בשופטים של ערכאות נמוכות, ניתן גם לחקור את פסקי הדין שניתנו בערכאות האלו. דוגמה מאלפת של מחקר מסוג זה, או מאמר שפרסם לאחרונה עמיתי דוד שור, על פסק דין בתחום דיני הנזיקין, עטה נגד שוורץ. פסק דין שבו הוזכרה בפעם הראשונה גישת הניתוח כלכלי של המשפט בפסיקה הישראלית. האזכור של הגישה הזאת נעשה על ידי שופט מאיר שמגר בערעור באותו עניין לבית המשפט העליון, אבל המאמר של שור אינו מתמקד בשופט שמגר וגם לא בהליך הערעור. במקום זאת מתאר שור ביד אומן שחקנים רבים וחשובים אחרים שהיו מעורבים בהליך מתחילתו: התובע זאב שוורץ, מנהל מפעל עטה עמוס בן גוריון, עורכי הדין של הצדדים מנחם נאמן שייצג את שוורץ, ואלחנן הלוי וארנולד שפר שייצגו את עטה, השופטים בערכאות הנמוכות למשל פריץ גליק בבית המשפט השלום, המתמחה של השופט שמגר יוסי ריבק, והמלומד הצעיר אוריאל רייכמן. לפי שור, ריבק ורייכמן לא פחות ואולי יותר משמגר היו אחראים לאזכור ראשון של הרעיון של ניתוח כלכלי של המשפט בפסיקה הישראלית. המאמר של שור הוא רק דוגמה חדשה יחסית של כתיבה שעוסקת בפסיקה של הערכאות הנמוכות. אפשר להזכיר עוד דוגמאות למשל מתחום הנזיקין, הספר החדש של תלמידה של שור ענבל מימון בלאו. דוגמאות מתחומי משפט אחרים, כדוגמאות מתחומי משפט אחרים אפשר להזכיר למשל את המחקרים של סנדי קידר ושל תלמידו ג'רמי פורמן שעסקו בין השאר בפסיקה מחוזית ישראלית וגם בפסיקה של ועדות ערר צבאיות בשטחים בנושא רכוש ערבי. אפשר להזכיר גם מאמרים עוסקים בפסיקה מחוזית בדיני עונשין, כמו המאמר המצוין של ליאורה בילסקי על עניין יעקובוביץ', מאמר שמתמקד לא רק בפסק הדין של שופט אגרנט בערעור בבית המשפט העליון, אלא גם בדיון שנעשה במקרה הזה בבית המשפט המחוזי. לבסוף, אפשר לדבר על מחקרים העוסקים לא בשופטים ובפסיקה שלהם, אלא במשפטנים מסוגים אחרים. חלק מהמחקרים בקטגוריה הזו עוסקים בדמויות בחירות יחסית, למשל הביוגרפיה שכתבה רות בונדי על פנחס רוזן, או הספרים של יחיאל גוטמן או דינה זילבר על היועצים המשפטיים לממשלה. אולם יש גם הרבה מחקרים שעוסקים במשפטנים במרכאות קטנים יותר, למשל המאמר של יורם שחר על התפקיד שמילא עורך הדין מרדכי בעם ביצירת הטיוטה הראשונה של הכרזת העצמאות, הספר של מיכאל קרן על עורך דין אמנון זיכרוני, המחקרים של אייל כתבן ורות אלפרין קדרי על נשים משפטניות, עורכות דין ושופטות של ערכאות נמוכות במנדט ובראשית המדינה, המאמרים של שמעון ארז בלום על עורכי הדין היהודים שהיו מעורבים במשפטים הפוליטיים בתקופת המנדט, והמחקר החדש שהתפרסם לאחרונה של גל אמיר ונעמה בית זאב על עורכי הדין הערבים, היו 9 כאלו בתקופה שמיד לאחר מלחמת העצמאות. מחקרים העוסקים בכל הנושאים הללו אינם בהכרח חדשים, אולם נראה לי כי העניין במחקרים מסוג זה גבר בזמן האחרון, וכאינדיקציה לכך אזכיר כאן 2 עבודות דוקטורט בהתהוות של 2 תלמידים שלי, שני שניצר ואודי נוימן. עבודת הדוקטורט של תלמידתי שני שניצר, שאני מנחה אותה יחד עם יורם שחר, נקראת מתחת לרדאר, שחקנים סמויים בעיצוב המשפט הישראלי בעשור הראשון, ועוסקת בשופטים מחוזיים, עורכי דין ומלומדי משפט שפעלו בארץ בשנים לאחר 1948. תוצר אחד של הדוקטורט הזה שכבר פורסם הוא מאמר שכתבה שניצר יחד עם יורם שחר על בג"ץ בתל אביב, כלומר על פעילותו של בג"ץ בחודשים הראשונים לאחר קום המדינה, בטרם קם בית המשפט העליון. כידוע, בית המשפט העליון הישראלי החל לפעול בירושלים רק החל מספטמבר 48, בין מאי לספטמבר 48 נדונו עתירות לבג"ץ בבית המשפט המחוזי בתל אביב, על ידי שופטים שנעלמו לגמרי מהתודעה שלנו למרות פסיקתם המעניינת, לעתים החלוצית, כמו נתן ברדקי, שלום קסן או מקס קנטרוביץ'.
עבודת דוקטורט אחרת בהתהוות נכתבת על ידי אודי נוימן, שאותו אני מנחה במשותף עם נטע זיו. העבודה הזו עוסקת בהיסטוריה המוקדמת של עורכי הדין הממשלתיים בישראל בין 48 ל-75. במובן מסוים זה הספר של שקד ממשיך את הסיפור שנוימן יספר בדוקטורט שלו. חלק אחד של דוקטורט של נוימן כבר התפרסם כמאמר שמנתח את ההיסטוריה של היועצים המשפטיים במשרדי הממשלה בראשית המדינה, תוך התמקדות ספציפית ביועץ המשפטי של משרד הפנים בראשיתו, מאיר סילברסטון. אזכיר כאן גם מחקר אחר של נוימן שכבר פורסם, ואשר בנוי באופן דומה לספר של שקד. זה מאמר שבוחן את פסיקתו של אחד משופטי בית המשפט העליון הפחות מוכרים מתקופת הקמת המדינה, מנחם דונקלבלום, כאשר הדיון של נוימן בפסיקה של דונקלבלום נעשה תוך השוואה של הפסיקה שלו בבית המשפט העליון לפעילותו כעורך דין בתקופת המנדט. ספרה של שקד שמקדיש את עיקר תשומת הלב לא לבייניש של גבעת רם אלא מה שהתרחש קודם אצל בייניש ברחוב צלאח א-דין, נראה לי כאמור כתואם את המגמה להסיט את המבט המחקרי מבית המשפט העליון ושופטיו. לכן למרות שהמשפט שפותח את ספרה של שקד הוא ציטוט של ההיסטוריון האנגלי בן המאה ה-19 תומאס קרלייל, אביב ההיסטוריה של העולם היא אך ורק הביוגרפיה של אנשים גדולים. בפועל מוקד העניין של שקד בספר הוא במידה רבה לא בייניש השופטת העליונה הגדולה, אלא בייניש עורכת הדין בשירות הציבורי, הפרקליטה במשרד המשפטים. אני בהחלט מסכים לגישה הזו. אני חושב שאנחנו חייבים להשתחרר מהתפיסה שהמשפט נוצר רק על ידי שופטים עליונים שכותבים פסקי דין תקדימיים, גם אם נמקד את מבטנו רק בעולם הפסיקה ולא בעולמות עצומים של חקיקה או של החלטות של הרשות המבצעת, לא חייבים להתעניין דווקא בפסק הדין של השופטת העליונה, ואפילו אם נתעניין רק בפסקי הדין האלו, ברור שמאחורי השופטת עומד צבא שלם של דמויות מעניינות וחשובות, הצדדים שהם מעורבים בהליך, השופטים בערכאות הנמוכות, וגם כמובן עורכי הדין שייצגו את הצדדים, עורכי דין פרטיים וגם פרקליטים בשירות המדינה, שהמסמכים המשפטיים שאותם הם הכינו כוללים לפעמים את הרעיונות המשפטיים החדשניים בהם עושים השופטים שימוש בפסקי הדין שלהם. ספרה של שקד שמלמד אותנו הרבה על עולמם של פרקליטים במשרד המשפטים, תורם לפיכך תרומה חשובה להבנה טובה יותר של תפקיד הדמויות האלה. לסיכום, למרות שנראה לי שכוונתה של שקד לא הייתה לכתוב ספר שמופנה בעיקר על חוקרים אקדמיים, אלא על קהל קוראים הרחב, אין לי ספק כי יש בספר גם תרומה משמעותית לאקדמיה המשפטית הישראלית בכלל, ולקהילת ההיסטוריונים של המשפט הישראלי בפרט, לכן אני מודה מאוד למיכל ומברך אותה על פרסום הספר. תודה רבה לתגובות המרתקות ששמענו, ועכשיו אולי יסכימו מיכל שקד ודורית בייניש לעלות אל הבמה ולומר את דברם. בבקשה מיכל. קודם כל, ברוכים הבאים. למזלי השעה מאוחרת, אז אני לא צריכה להגיב בעריכות, כי לא הייתי גם יכולה. אני מודה מאוד מאוד למי שבא, אני מודה מאוד למדברים, תכף אני אחזור לזה. אני במיוחד מודה למארגנים, ולשני הסטודנטים שאני לא פגשתי אותם אבל דיברתי איתם בטלפון, שעשו עבודה נורא נחמדה, טובה וגם מאוד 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 נחמדה ונרגשת ומאוד משמחים אותי. אני הכנתי נאום שיגיד שאני מקבלת בברכה גדולה את המחמאות, ואני מתכוונת לקבל בעין טובה, לא בדיוק כנה, אבל בעין טובה את הביקורת, אבל את הסיפה של הדברים אני לא יכולה להגיד, כי איכשהו בחרו את המרצים כך שהם לא ביקרו אותי, וזה, יש לי, בתור בן אדם חשדן, יש לי היסוסים גדולים בעניין הזה. אני לא אגיב על מה שדיברו, גם אין לי מה להגיב, אבל אני רוצה להגיד משהו על ביוגרפיה. אני קיוויתי שהדיון היום יתמקד בביוגרפיות משפטיות, דיברו על זה, ולטעמי נכון לדבר על זה הרבה יותר. אני חושבת שהביוגרפיה
של משפטנים. אני כעת חושבת על משפטנים בכירים, אם כי אסף צודק שזה לא מספיק. אני חושבת שביוגרפיות של משפטנים זה נכסי צאן ברזל בכל המובנים, במובן של קריאה, במובן של ידע, במובן של תרומה להשקפת העולם, וכמובן בתרומה להכרת ההיסטוריה. אני מוכרחה להגיד שיש לי התלבטות, יש ימים שאני חושבת שנורא נורא חשוב לתעד מה היה. יש ימים שאני חושבת שאין בזה טעם, כי הכל כל כך משתנה וכל כך נעלם וכל כך נוזל, שמי בכלל צריך, אבל כנראה לפי מה שאני עושה, אני מאמינה בסופו של דבר בכן לתעד וכן לעשות. המסר שהייתי רוצה למסור, שאני מאוד מקווה שאנשים יחלצו ויכתבו ביוגרפיות. מכל מה שלמדתי בימי חלדי, למדתי שביוגרפיות זה דבר מאוד מאוד חשוב לכל מי שמאמין בהיסטוריה, לכל מי שמאמין בתרבות, לכל מי שמאמין בחברה. התחום, כמובן זה לא מוגבל למשפט, אבל במשפט זה מאוד, לעניות דעתי, מאוד חשוב. יש הרבה משפטנים, אם לא הרבה, אז לפחות כמה משפטנים, שראוי וצריך ומחויבים לכתוב עליהם ביוגרפיה, לפני שהדברים ישקעו לחלוטין בתום הנשייה, כדי שיהיו ביוגרפיות, כדי שמי שרוצה יקרא אותם, כדי שיום אחד יחזרו אליהם. אז זה המסר שיש לי להגיד, תכתבו ביוגרפיות. תודה מיכל, אני חושבת שהמסר הוא גם תקראו ביוגרפיות, אבל בסדר. כבוד השופטת דורית בייניש, בבקשה. שלום לכולם, הערב הזה היה ערב מאוד מרגש בשבילי, וקודם כל אני באמת, כמו שאמרה מיכל, אני רוצה להודות לאנשים שטרחו ובאו וכיבדו אותנו, וזה מרגש אותי בצורה בלתי רגילה. מאוד מביך אותי כשמדברים עליי, ומאוד קשה לי הדבר הזה, וגם הכתיבה בגלל זה לא הייתה מלאכה פשוטה למיכל. כשמיכל יזמה את הרעיון לכתוב ספר, אני דבר ראשון התנגדתי. היא באה אליי, אתם לא יודעים כמה זמן זה, פרשתי, ומיכל הגיעה לחדרי בבית המשפט, זה כבר היה החדר הפנסיונרית, שהוא מאוד יפה ונחמד, וניסתה לשכנע אותי שצריך לכתוב ביוגרפיה, ואמרתי לה, לא, מה פתאום, זה לא נראה לי בכלל. ואתם רואים, זה היה תהליך של שנים, גם להיפתח עם סיפורים אישיים, זה כל כך מביך, ואפשר לחשוב, אבל אלה חלק מהמציאות שחווינו וחוויתי, והתנאי האמיתי שלי, מה שהביא אותי לשיתוף פעולה, זה שלמיכל יש ראייה של היסטוריה, ביוגרפיה והיסטוריה, וכמו שאמר מיכל, זה מיכל, זה לא רק אני, ובאמת במשקפיים שלה, זה אני במשקפיים שלה, יש הרבה התאמה, יש לנו שפה משותפת כפי שנאמר, אבל אחרי שאני מאוד אהבתי את הספר שמיכל כתבה על הנשיא לנדאו, החלק ההיסטורי בכתיבה נראה לי החלק החשוב, האטרקטיבי, שאיתו הייתי מוכנה לשתף פעולה. מה לעשות שהחיים האישיים, כמו שנאמר כאן, גם משובצים בחלקים ההיסטוריים. זה נכון, מי שאמר באמת, גדלתי בתנאים שאין לי סיפור לספר על כל האסונות והגלות וכל מה שעברו אנשים בחווייתם ובנו את אישיותם. זאת הייתה ישראל של פעם, שיש מי שקוראים לה ישראל היפה, אני לא יודעת אם היא הייתה יפה, היא הייתה חזון, היא הייתה שאיפה שלאורו גדלנו. ובאמת מאוד מאוד אני רוצה להודות למיכל שהביאה את התקופות האלה, שהיה לי מאוד קשה לבטא ולהתבטא ביחס אליהם, חשפה אותן,
פרק, כל דבר הוא פרק, מתחילה ועד הסוף דרכנו בנויה נדבך על גבי נדבך, כפי שאמרת, התחילה עדה פישמן, עדה מימון, והתהליכים הם מדור לדור, ואני חושבת שזה הדבר שצריך להימשך. זה באמת, קטונתי מכל הדברים הטובים ששמעתי, כמו שראיתם הייתי כל כך נבוכה שלא יכולתי לשבת מולכם בדיבורים האלה, אבל אני חושבת שכל אחד רואה משהו אחר בדרך שמאפיינת משפטן. דובר על הפרקליטות, זה נכון שלוחמי הלב"ח שנשכחו, זה פסק דין שבאמת היה הזכיר והיה איך מפרקים מוקשים לאט אבל עד הסוף, וזה חלק מכל העבודה ודרך העבודה. אז זה לא הזמן בשעה מאוחרת, אנחנו לא באמת בסיכומים. אני שוב, עכשיו התודות הן רבות, כמו שאמרתי קודם כל לכם שנאספתם ובאתם, למארגנים שארגנו את הערב הזה, הרבה אנשים אמרו לי, אמרת לנו, הזמנת, לא, זה הכל הם, הסטודנטים בהנחייתה ובהובלתה של דוקטור תמר קריכלי כץ, והסטודנטים הנפלאים האלה שאני פגשתי אותם, תודה, היום, אבל הם היו מאחורי הקלעים של המהלך כולו. גם ההרכב, אני מוכרחה לציין אתכם לשבח על זה שבכל זאת הרגשתי יותר קל, שזה לא רק דיון בי, זה על ביוגרפיות, זה על היסטוריה, זה על המציאות שלנו בישראל, וההרכב הזה של הערב ושל הדוברים היה לי חשוב מהבחינה הזאת. זה באמת, וכמובן התודה הגדולה למיכל, אני לא יכולה לדבר על זה בכלל. אבל תוך כדי הכתיבה, כשכבר נכנעתי קצת, היו לנו סשנס מרתקים של דיונים מאוד מאוד מעניינים, על המציאות שלנו, על המשפט שלנו, על העבר, הווה ועתיד. אז תודה רבה רבה מיכל, שוב תודה לכם, ורק דברים שיהיו המשכים, ביוגרפיות וקריאה, ושנדון בהרבה תופעות במבט היסטורי ולא רק במציאות, זה יקל עלינו מאוד. תודה לכולם. תודה רבה וערב טוב.